הפודקאסטים של 103 FM. עכשיו ספורט. בקיצור, אתה רוצה לדבר על השיבוץ, נכון? כן. אז אני רוצה להגיד לך, לא, שנייה, לפני שאתה מוציא את זה, להגיד לך משהו שדיברנו עליו שבוע שעבר, לפני השיבוצים. כן. אני רוצה להזכיר לך, תראה כמה אנחנו לוקחים את העסק הזה ברצינות. שאמרת לי, לייבה ושמואלביץ' בריינה מכבי חיפה, מה אמרתי לך? נו, מה, אני אתן לך עוד. בעייתי, ויכול להיות שתהיה בעיה עם פנדל, אמרתי לך? קיבלנו את זה בדקה 96. כן, אבל הכל... ומה אמרתי לך על חקמון וגרינפלד? אני רוצה להבין, אנחנו... שחצנים, נכון? אנחנו בשיעור היסטוריה, יש לנו את חקמון עוד פעם, אנחנו בשיעור היסטוריה... לא, אבל שאנחנו לוקחים את זה ברצינות, ואנחנו יודעים מה יהיה. כן, אנחנו נדע גם עכשיו, בוא ניקח למשל את המשחק אחד שבאמת חשוב, כי האצטדיון שם זה מהתקופה הביזנטית. אני מדבר על היהודה א' באשדוד. נכון, שעבר ספורט. לא טוב שם כל כך. הוא לא יכול להיות טוב. מועדון ספורט אשדוד, מכבי תל אביב, במחזור הרביעי, ושופט צביעת שילוח. מי עוזר לו? יותר חשוב לי. איגל פריד, שהוא לא כל כך מצטיין בוורקה, הוא גם לא הרבה שם. שיבוץ בעייתי מאוד, יחד עם המגרש ויחד עם השופטים, תצפה שיהיה 73 דקות השופטים יהיו בוור. כן. למצוא אם היה נבדל או אם היה פנדל. בוא נראה רק אם זה מאוחר, אם אני מחזיק מעמד, מתי זה קורה? וואה, 8:15, בעייתי. מה, 8:15 בשבת? מה בעייתי לך? בשבילי זה בעייתי. מה, אתה נהיית עם הליניאק? מה, ב9 אתה הולך לישון? לא, אתה יודע, אני רואה כל הצהריים וזה, אתה יודע, אני כבר לא צעיר. אבל ליגה הישראלית אנחנו חייבים לראות בערב. כי אחרי זה יש עוד משחקים. טוב, בוא נתחיל באמת משבת. הפועל באר שבע, הפועל חדרה, זה קורה בטרנר, גל לוי שופט. אמרו לי שהוא לא התחיל השנה, הוא כבר 3 שנים מגמגם בליגת העל. יש לו באמת בוורקה את חקמון. בוא נאמר, צפי לפרטיות. צפי, כן. צפי, כן. הפועל ירושלים, ריינה, בית סטדי, אוהד הסולין, לא תמיד דואגים. הנה, אתה רואה, קיבל את זיו אדלר. לא, המשחק לדעתי קל לשיפוט. כן, אבל קיבל, בכל מקרה, קיבל גיבוי. קיבל גיבוי. מכבי נתניה, הפועל קריית שמונה, משחק חשוב מאוד לשתי הקבוצות. נתניה 0-3, אז היא קיבלה את עודה נאל ואת שלום בן אברהם בוורקה. אני חושש מאוד לבעיות. יש מקום לחשש. נכון? כן. מכבי פתח תקווה, הפועל חיפה. גרינפלד שופט. גרינפלד, כן, והוא מקבל תמיד את שמואלביץ' שהוא קיבל. אגב, שמואלביץ' גם עובד מחר, אם אני זוכר נכון. תן לי רק לבדוק. שמואלביץ', כן, מחר הוא עובד משחק השלמה של מכבי תל אביב וירושלים. איפה אחזנו? מכבי פתח תקווה, הפועל חיפה עשינו כבר? כן, גרינפלד, כן, נו, גרינפלד, הלאה. גרינפלד, טבריה נגד סכנין. זה קורה בגרין, ומג'ד רושוש שופט, והוא קיבל את לייבה בוורקה. בסדר גמור, משחק לא קשה. לא קשה, אבל לא. מג'ד, בוא נאמר, לא בטופ. אם הם לא ימציאו פנדל, זה לא קשה. ואם כן ימציאו. מה יש לנו עוד? אמרנו, זה כבר עשינו אשדוד, מכבי חיפה, ביתר ירושלים. תן לי את הוורקה של סניר לוי. סניר לוי עם בר נתן. בר נתן יש לו. בסדר גמור. מספר אחד בוור ומספר אחד על הדשא. לא צריכה להיות בעיה. בר נתן הוא חוטי, הוא רואה, אתה יודע, ממש למרחוק. כן? כן, כן, הוא רואה. תימני דניאל בר נתן? לא ידעתי. הוא שוודי, הוא גם נראה שוודי. לא, תשמע, שחומור יכול להיות מהרבה ארצות. נכון, נכון, אתה צודק. רק אני אבדוק עוד דבר אחד, מי שופט את האורדונים נגד אפולה, ביום חמישי, מה יש לנו פה? פה אין איזה, הרי ניברד. אתה מכיר אותו? לא, לא מכיר. אתה לא מכיר? לא, שם חדש לי. טוב, אני מקווה שנגמור את זה פחות מדריטל. טוב, מה אתה רוצה להגיד על העונש? אבל מהר. לא, אני חושב שהעונש שנקבע אתמול, אם שמת לב והזנת לתוכמן ולי במהלך השבועיים האחרונים. לא, שניכם... האזנתם. לא, שניכם חתני פרסי האקדמיה למשפט, תירגע כבר. אבל נתנו תוכמן ואני את תוצאת הדיון אחד לאחד. אבל לא מדברים עליכם, מדברים על העונש של תל אביב. לא, אבל ציפינו לזה, זה לא הפתיע אותנו, 0-0 ללא נקודות, כנסות גדולים,
סכנין לא תוכל במשחק אחד להביא קהל חוץ. אחד לאחד מה שדובר פה התקבל. לא הופתענו. מתי היינו מופתעים? כל הכבוד. אם הפועל באר שבע הייתה מקבלת 3-0, ואגב, על זה הולכת בבית הדין העליון. יפה. זאת הבעיה שלנו. הכדורגל שלנו פה פח. דרק ממש. אז הולכים לחמישה דיינים. אבל חזקים בדיינים. יהיה 5, 7, 10, 11, 80. בסוף נגיע למחוזי. עורך ומפיק, שר פלסנר, אחראי לשידור ב-103, סתיו קורנס, מזל טוב, סתיו. על מה? הוא בן 29 היום. ילד, תודה, יופי. זה שהוא יגיע לגיל 58, אינשאללה. נזכור שהוא היה חצי מטומטם בחצי הגיל. ברדיו צפון, 104.5, אלי פרג'ון. האורחים בדיגיטל, איתי ניקסון, אליעזר בן יהודה ואסף חרמוני. אנחנו משודרים בכל המדיה, גם באפליקציות חמל, שידור ישיר בפיד ספורט. אנחנו פותחים עם יניב תוכמן, וואלה, אהלן, ערב טוב. אהלן, אהלן, מה העניינים? אתה מתיימר להיות דיקן הפקולטה למשפטים בבא הלל 299? אם הייתי יודע מה יהיה בעליון, אז כן, אבל מאחר שאני לא יודע מה יהיה בעליון, אז אני אשמור את התארים האלה לעיתונאים אחרים. אבל למה אתה לא יודע לפרגן על אנשים שמכירים את התקנון, יודעים מה הולך לקרות בבית הדין? אנחנו לא הולכים לסקר משפט רצח עכשיו, אנחנו לא יודעים מה השופט ייתן. התוכנית? זה כדורגל, רוני! תקשיב, כדורגל הוא משחק מפגר. המפגר ביותר מכל ענפי הכדור, ובכלל. אני חושב שהמילה מפגר לא מתאימה פה. מפגר בהתפתחותו זה מפגר. אוקיי. הוא לא מפותח, אתה מבין? אבל יש לו הכי הרבה צופים בכל העולם. למה? כי הוא מפגר. אז כל... ברור. אז כל הצופים שרואים הכי הרבה מונדיאל וליגת אלופות וליגה אנגלית וליגה ספרדית, כולם אבלים. יודעים, לא אבלים, יודעים שזה מפגר. אבל הם רואים, נחמד להם. אבל שוב, זה לא עלינו אז הקטע. מה אומרים בבאר שבע, תוכמן? בעקבות העונש נזכיר רק 0-0 ללא נקודות תוצאת המשחק, ברוב של 2-1. לשתי הקבוצות הופחתה נקודה, סכנין 50,000 שקלים קנס, יש לה עוד 50 מהמנהלת, על אירוע אחר, ויש לה, ובאר שבע 120, אני מדייק? כן. יפה, זה בסדר, הולכים לעליון, מה הולך להיות שם? שמע, תראה, בדרך כלל בעליון, בעירורים, אתה בדרך כלל מצליח אם אתה מביא ראייה חדשה, או אם אתה מביא... לא, אתה מאחר. גם ראייה בהליך השיפוט. רגע, קודם כל... לא, קודם כל ההליך בעליון קורה שאב בית הדין, שיש לו מחשבות לגבי פסק הדין, מחייבות, שוללות, קובע הרכב שנוח לו, שהוא לא יצא פח. הבנת? שיהיו עוד שניים לפחות... שיחשבו כמוהו. הרי זה לא נקי מפוליטיקה. בסדר, אבל הכי חשוב שיש מספר פרט, וזה יכול להיות 3-2. ברור, אז ברגע שהוא קובע מראש את השניים שמה שנקרא מאמינים בו, סמוכים על שולחנו, אולי הוא מינה אותם, כל הדברים האלה, כמו בכל דבר באמת של הפינגווינים, אז הוא מגיע נקי לדיון. ו... מה שקורה בדיון, אתה יודע, זה בסך הכל דנים ב... אז רגע, אירוני, בוא, תוכמן, רגע, תן לי רק להמשיך. כן, על זה רציתי לדבר איתך, על הקטע... תיקופון קטע אותי. יש בדרך כלל, בעירורים, לא רק בבית הדין המשמעתי, בעתירה לעליון, אני מדבר איתך על בתי משפט שקובעים דברים קצת יותר גדולים. הנושא הזה של עירור בדרך כלל נשען על שני פרמטרים. בדרך כלל, או שאתה מצליח להביא ראייה חדשה, או שאתה מצליח להוכיח גם בהליך השיפוט. במקרה הזה, זה לא הקייס של בר שבע. בר שבע הולכת חד וחלק ויעזור לה, אני מניח, או לפחות היא מקווה שיעזור לה, תעזור לה הפסיקה של לובין, שהיה בדעת מיעוט, שכן מגיע לניצחון טכני של 3-0, היא הולכת, all in, על אותו סיפור שלמעשה היא באה איתו למשמעתי, כשעכשיו יש הרכב חדש של דיינים. הסיפור הוא פשוט מבחינתה, יש... אבל מה החומר החדש שהיא תביא? לא יהיה חומר חדש. יש חומר מודיעיני. לא יהיה חומר חדש. יש חומר מודיעיני. רגע, תסביר לו. תסביר לו, יש חומר מודיעיני שימסר להרכב? לאב בית הדין? לא, אני לא מכיר שיש משהו חדש. יש אולי איזה, מה שנקרא, סוכן סבוי. רגע, שמה רגע, קופמן, אני אומר מה שקופמן אמר, שהם באים לבית דין ומערערים, הם לא אומרים השופטים הקודמים טעו, הם צריכים לבוא ככה, או שהיה פגם בהליך,
ואז כמובן יקבלו אותם. הבנת? או, או... לא, אבל תוכמן נגע בזה בנקודה הראשונה, על מה באר שבע תבוא? תקשיב, המשחק מכור, הכללים נקבעים מראש, אוקיי, גם נציגי שני הצדדים, שגם הם יש להם פינגווינים, יודעים בדיוק אם הדיין או הדיינית מקורבים לראיס או לא, הדברים ידועים, אם יהיה להם שלושה, כולל הדיין, הראשי, כאילו אב בית הדין, הסיכויים שלהם נמוכים לשתי המערערות. אגב, אנחנו דיברנו פה הרבה על זה בשבועיים האחרונים, ואין לי, אתה יודע, העניין פה עכשיו לחזור על מה שאני הערכתי או מה שהוא העריך, זה לא העניין. מה שיכול להיות, ואני אמרתי שזו אולי יכולה להיות ההחלטה הכי הוגנת, כי זה פסק דין מאוד מאוד מורכב, ולא במקרה לקח שישה ימים. מה מורכב בו? מה מורכב בו? שתי קבוצות. מורכב. ביצוע עבירה. רגע. מה הבעיה לנו? מורכב, כי שמעתי אותך בדיון אחר שהיית בו בצהריים, ושם היית בדעת מיעוט. אני כל החיים בדעת מיעוט. אז יפה. העונשים הם קלים. אבל קופמן, העונשים הם קלים, מקלים, עם הרבה עבודה של מאחרים. אבל קופמן, זה מורכב כי בסוף גם הדיינים לא פסקו שלושה אותה החלטה, וגם בפורום אחר שהיית בו בצהריים גרסו שצריך לתת להם ניצחון טכני. זה לא אירוע, צריך לתת להם אליפות, מה זה מעניין? היו עבירות, היו עבירות, הציבור ראה 100%. מה אכפת לי מה הם אומרים? אז בסדר, אז הפסיקה היא כמו שאתה חשבת, לא, להפך, סליחה, אתה לא חשבת ככה, אתה חשבת שצריך להוריד להם 6 נקודות כל אחת. לא, אני התחלתי ב9-6, אמרו לי שאני מפגר, אמרתי לך שפעם ראשונה זה יהיה אחת. הסכמתי, זה היה משחק מחור. לא, כי אני אמרתי לך, כי אנחנו בתחילת העונה, אם יקרה אותם... אין בתקנון... אתה רוצה להגיע ל-70 נקודות בסוף העונה? אין בתקנון לתחילת עונה... לתחילת עונה. לא, אירוע ראשון, אירוע ראשון. אין בתקנון לאירוע ראשון, עד כמה שאני יודע. לא, יש. כתוב אירוע ראשון? קופמן, אם אתה עובר באור אדום בפעם הראשונה, העונש שלך בפעם החמישית הוא הרבה יותר גדול. אתה משווה לי סדר דין פלילי, אתה מבין, גם בדין ההתנועה. כל סדר דין הוא פותח לך את התיק משמע. אבל פה זה בית דין של עמותה, זה תחתית הדרק. זה לא בית משפט. אתה סובל אותם, ועכשיו אתה לא סובל אותם, ועכשיו אתה כועס על כל העולם. לא, אני לא כועס. אני חושב שהעונש אינו מרתיע. אינו מרתיע? אינו מרתיע. אולי ראיה, או הדי או איך נקרא הארגון של האולטרס של באר שבע? האולטרס? אולטרסאוט. כן, והם אולטרסאוט, אתה מבין? והם באמת פרסמו הודעה שהם הולכים לפוצץ משחקים. אבל אם הם היו חוטפים חבילה, אז הם היו חושבים עוד פעם, בשביל נקודה וכאלה, אפשר לקחת סיכון. תוכמן, אני רוצה לשאול אותך משהו מאוד חשוב. תשמע, היה לנו פה אירוע ענק, שבתוך האירוע הזה היו 3 מקרים. זאת אומרת, שנינו מבינים שאם היו מוציאים אירוע אחד מתוך 3, שזה התחיל עם סכנין עם ביזוי, אחר כך כניסת אוהדי הפועל באר שבע, ואז הסירוב של סכנין. כל אחד הוא עבירה בפני עצמה. אם היינו מוציאים אחד מהשלושה, הכל היה פשוט, בית הדין היה מקבל החלטה, אף אחד לא, בגלל שמדובר בשלושה, הפועל באר שבע הולכת חזק על העניין הזה של סרבה לעלות לשחק סכנין, ומגיע לנו, ובמיוחד שהשופט כותב שמעוני בפסק הדין, במקרה הזה, לא חייבים לקבל את פסיקתו של שופט המשחק. קראת את זה? האמת, אני עדיין חייב לומר לך, ברמה האישית היה לי יום מאוד מאוד עמוס בדברים, ולצערי עוד לא הגעתי לקרוא את כל פסק הדין. אז הנה, טוב שאני אומר לך את זה, כי זה די... לא, אני מכיר את הנקודה הזו שאמרת, נקודה בהחלט בעייתית, הוא מעלה עניין פה שאני חושב שהוא עניין שאני לא מסכים איתו ברמה האישית. אני כן חושב שהשופט במקום אחרת, אתה יודע, לאן נגיע עם השופט שנשלח, הוא לא יכול להחליט ולקבוע אם צריך לשחק או לא. אבל אני רק רוצה לנקות דבר אחד שהיום אני שומע אותו לא מעט לאורך כל היום. בסופו של דבר, פסק הדין הזה, שאגב, עוד פעם, כמו שאמרתי, יכול להשתנות בעירור, וראינו כבר הכל, ואגב, אני העליתי כאן נקודה, לא יודע אם בדיון איתך פרימו, אני העליתי כאן נקודה, ואני שוב חוזר, זה כן פסק דין, לא פשוט, וכן מורכב. אני חושב שהייתה
צריכה להישקל כאן האפשרות למשחק חוזר, אם צריך גם ללא קהל, מאחר שהעונש כמו שהוא עכשיו, הוא למעשה עונש קשה להפועל בר שבע, גם לסכנין אגב, ופה אני רוצה לגעת בנקודה, כי אני שומע לאורך כל היום טיעונים פרימו, שמעכשיו קבוצות שירגישו קצת מאוימות, לא יעלו לשחק. וזה טוב? עכשיו, אתה יודע איפה הבעיה בטיעון הזה, ואני מתפלא שאף אחד לא אומר אותו, ואולי אני אומר אותו בפעם הראשונה. מה זאת אומרת קבוצה שתרגיש מאוימת לא תשחק? אם היא לא משחקת, היא מפסידה. הקבוצות לא סיימו כאן בטקו. תקשיב, זה לא שהיא חוששת בדרכה לאצטדיון, אתה יודע, והשחקנים באמת עולים על חיתול, כדי שלא תהיה להם נזילה. אלא אם באמת מתחיל החימום או דברים כאלה. וירדו עליהם 60 איש. וירדו עליהם עשרות אנשים עם מקלות מהדגלים, או מקלות שיביאו מהבית, אולי באמת יעברו קצת לסכינים או נשק הרבה יותר חם, יש להם חשש ללכת לחדר הלבשה ולהגיד לא בא פה יותר. אין בעיה, פרימו, קופמן, כל מה שאתה אומר זה נכון, אני רק מדבר על הטיעון הזה שמשתרש היום. אבל הטיעון הזה הוא מציאות. אבל בסדר, רגע, שנייה, אין לי בעיה, אם המציאות הוא אין בעיה. אנשים היום באים ואומרים שלאור הפסיקה הזאת, קבוצות יתחילו לעשות דין לעצמן, ולא יעלו לשחק. אבל אני לא מבין, אני לא מבין. אז אני שואל שאלה פשוטה. רגע, לפני השאלה. לפני השאלה, מה זה דין לעצמם? אם יורדים עליך 70 איש ומפרקים אותך עם מקלות, אוקיי, ועוד כמה דברים, זה דין לעצמם? מה זה דין לעצמם? לא, אבל 100%, אבל אנחנו הגענו כבר לשלב שעברו 40 דקות. נכון, ובא סכנין. מה זה משנה? אבל בא סכנין ואומרת, אנחנו מפחדים. איזה בן אדם, רק שנייה, תוכמן, איזה בן אדם בעולם, יכול לבוא לשחקן סכנין, להגיד לו, אתה לא פחדת. למה, הוא היה בבטן שלו? הוא יודע מה הוא הרגיש? לא, למה, תגיד לי גם, תוכמן, למה, מה היה פה בדיוק? מה עשתה הקבוצה מארחת והמנהלת של המוצר? לא, המשטרה. רגע, תכף נגיע למשטרה. כדי להבטיח את שלומם של השחקנים למשל. אתה מבין? המנהלת שלך מנהל אירוע. המשטרה, רגע, זה לא מעניין אותי. המשל, זה מנהל אירוע שקשל. איך קוראים לזה? המשטרה קשלה. האוהדים של באר שבע היו בדשא. אתה מבין? שזה לא רק עבירה תקנונית, זה גם עבירה פלילית. מה שאני רוצה להגיד זה דבר אחד פשוט, ואני חושב שהדבר הזה לא היה עד עכשיו, לפחות לא אני שמעתי אותו בדיונים אחרים. קבוצה שלא עולה לשחק מכל סיבה שהיא, והנה דוגמה סכנין, היא גם מפסידה. היא גם מפסידה, היא הרי לא מרוויחה כאן כלום. כן, טוב, נעזוב את זה. הרי בסוף שתי הקבוצות הפסיד. הוא צודק 100%, היא לא רצה לשחק, ועם 0 נקודות. אתה ופרימו הבין, המאזינים לא בטוח, אני לא הבנתי. הוא אמר דבר מאוד נכון, לא עלית לשחק, יש לך 0 נקודות, לא ניצחת. חייבים לסיים, יש עוד אנשים מחכים. יאללה, בבקשה. תוכמן, תודה. תודה, ביי. שמעון אלבז, ידיעות אחרונות ויינט, אהלן, ערב טוב. היי, ערב טוב חבר. בעיקר אחרי שמו מה קורה באמת בעניין הביפרים, הם גם לא מחליפים הודעות, אף אחד לא עונה לפניות לעלות לשידור, אפילו אתה יודע, אפילו עורך דין שלהם ממש, הם הוציאו את זה, אתה יודע, בהודעה, שהם רוצים שקט, רוצים לחשוב איך להתמודד עם הפסק. ומה עוד הם כתבו בהודעה? לא להתקשר בבקשה לאף אחד. מה שנקרא, לא להתקשר בין 2-6. זה היה גדול שהוא כתב, לא להתקשר לאף אחד. מי זה? מונדר. מונדר. מה, גאון. מה זה? אבל מה הם הולכים לעשות? הולכים לערער? לדעתי זו שטות, יצאו בזול. לדעתי הם יערערו. הם יערערו? בואי נשמע. יצאו הכי בזול. מה שנקרא, הם מאתגרים את הקייטרינג של הדיינים. הם עלולים להסתבך עם הכפלת העונש. סכנין, הם יודעים, סכנין יודעת שאם הם באים לבית הדין, 5 דיינים יכולים לעשות להם יותר גרוע, לא רק הקלה? תאמין, בית משפט תמיד היה רולטה, אדום שחור. לא, אבל יש אנשים שחושבים שהם הולכים לשופט לערעור, אז מקילים עליהם, הם לא יודעים שהשופט יכול להכפיל להם. ייתכן. מה אתה שומע באמת בעניין? סיכון גדול סכנין לוקחת, אלבז. כן,
כן, לא, הם עדיין לא קיבלו החלטה, אתה יודע, באופן רשמי והחלטה סופית, אבל הם קיוו, אתה יודע, שהם הם לקחו בחשבון שזה 0-0 ללא נקודות, הם קיוו שהם יצליחו להינצל מהפחתה של הנקודה, אבל הם ידעו שזה, אתה יודע, העונש על פניו הוא סביר, גם הם מבינים את זה מבחינתם, ולדעתי בכל אופן גם התחשבו בהם, אבל הם עדיין שוקלים עם להרער. תשמע, קופמן ואני אני מקווה שיפתח אבן עזרא באמת יתקן להם. לא, מייצג אותם, יתקן להם פשוט את החשיבה. אני רק רוצה משהו מאוד חשוב. קופמן, תזכור את הרעיון שעשינו פה עם אבו יונס, ובשאלה שאמרתי לו, שהיו יותר מדי מקרים לסכנין, הוא אומר, המנהלת מחפשת אותנו. כאילו, אנחנו גם, אבל המציאות אומרת שהיו להם הרבה. רגע, אז אני רוצה לשאול, והנה השבוע גם. אז אני רוצה לשאול את גם הם טעו השבוע, לא היה מספיק סדרנים. אני רוצה לשאול את שימון, האם במקרה הספציפי הזה, הפועל באר שבע, אמר אבו יונס שמתנכלים לסכנין? לא, הוא לא אמר מתנקלים לסכנין, לא שמעתי אותו אומר את זה בכל אופן, אבל הוא מבחינתו, אתה יודע, אומר שאם זה היה קורה בסכנין, אז היו סוגרים להם את המגרש גם לשנתיים. כל אוהדי סכנין כתבו לי את אותם משפטים. אם זה היה קורה אצלנו, היו סוגרים לנו את המגרש לכל החיים. זה מה שהוא אמר גם לי. תשמע, הם הורידו להם נקודה, הם פתחו את העונה לא רע, חוץ מאשדוד, מה הם מתכוונים לעשות שם בעניין הזה מבחינה מקצועית, כי זה פתיחת עונה לא טובה. נכון, תראה, אין להם מה לעשות כרגע, זה לא שעכשיו סכנין תלך ותתחזק ביומיים שנשארו את סגירת חלון העברות בעוד איזה 3 שחקנים, זה לא יקרה. אבל מבחינתם, אתה יודע, הם לא רוצים, אתה יודע, שגם זה משהו שיגור איזה משהו מהקהל שלהם, שיהיה לזה המשכיות. הם מבחינתם יודעים שכל פעם שהקהל שלהם עלול באמת באימנון או בכל דבר אחר להתנהג בצורה דומה, זה משהו שיכול לעלות להם ביוקר. במועדון עצמו, ראשי המועדון לפחות מנסים, אתה יודע, להעביר מסר ברור לאוהדים שלהם, שכל דבר כזה יכול לפגוע במועדון, מבחינה בזמן, זה פגיעה אנושה שיכולה להיות להם, אם כל פעם הם יספגו אנשים כאלה של הפחתת נקודות. נכון שגם ההתנהלות של ההנהלה של בני סכנין, היא מתחת לכל ביקורת, כמו שדיברת מקודם במשחק האחרון, עם כל העניין הזה של הסדרנים, ובנס הם הצליחו בסופו של דבר לקיים את המשחק עם קהל, זה דברים שבני סכנין צריכה לתת עליהם את הדין. אני רוצה לספר לך, רוני, שדיברתי עם ראש עיריית אקו. נכון, ראש עיריית או ראש עיריית? ראש העיר זה רק בירושלים, רק בירושלים כל השאר עיריית. בדיוק, אז לא זכרתי בדיוק את ההבדלים. אז ראש עיריית אקו, דיברתי איתו, ושימון, תשמע, הוא אמר שהוא מזכיר להם את המגרש בכיף, אבל בפעם הראשונה שיהיה משהו גזעני במקום הזה, כולל מה שראינו בבאר שבע עם ההמנון, אז הוא יסרב לתת להם יותר את המגרש. אתה יודע נכון שעכשיו זה לא רלוונטי, אבל אתה זוכר אז שהם רצו להזכיר את המגרש בקריית שמונה ונתקלו בסירוב. קופמן ירד פה על ראש עיריית קריית שמונה. ועכשיו הם יכולים לקחת, אתה יודע, אף אחד לא רוצה. עכשיו הם לא צריכים אישור גם מראש העיר. עכשיו הם יכולים לבוא ולשחק. כן, אין בעיה, גם לא יבקשו מהם מאבטחים. אבל מה אתה אומר על ראש עיריית אקו, שאמר שאם יהיה אירועים גזעניים באקו, הוא לא ייתן להם את המגרש? הוא אמרו הרבה דברים. מה? נחכה שיגיד את זה, אתה יודע, שיאמר את זה, איך אומרים, מעל גלי האתר, זה תמיד טוב. כן. אני מזכיר לך שאקו עיר מעורבת. מה זה עיר מעורבת? חבל על הזמן. אבל נחכה, למה נמהר? מה, אנחנו, הרי לא דיברנו כמילה על ספורט, 27 דקות. בסדר, כי קיבלנו היום את פסק הדין. ברור, אז אנחנו צריכים פרטיות. וגם ראש עיריית אקו ייתן לנו אותם. תגיד לי, עוד מעט תתפרסם מהפסק דין של מנצ'סטר סיטי. אתה חושב שבכל אנגליה לא התייחסו לזה? אז גם לא ידברו על כדורגל וידברו על מנצ'סטר סיטי. הפסק דין של מנצ'סטר סיטי התפרסם בתחילת, בוא נאמר, ברבעון הראשון של 25. נו, וכל התקשורת באנגליה, תעסוק בזה. כן. אז גם אנחנו קיבלנו היום פסק דין מאוד מיוחד. אבל אל תשווה פרימו, כי להם גם יש כדורגל. נכון, זה נכון. לנו יש פסקי דין. זה נכון, זה נכון. בוא נעבור למכבי חיפה. כן, מה קורה שם באמת? מי הגיע? מי התגייר? מי מתכוון להתגייר? לא, כרגע אין מתגיירים. כרגע השחקן שמכבי חיפה כל כך רוצה אותו הרבה מאוד זמן נוהל, אמור לנחות בישראל לפנות בוקר, ומכבי חיפה תשלם את הסכום הכי גבוה בתולדותיה על שחקן, 2.5 מיליון יורו, שזה מעל 10 מיליון שקלים. ברק בחר התעקש והתעקש, ובסופו של דבר
הלחצים של מכבי חיפה הניבו פרי, ואז הוא ינחת לפנות בוקר. אבל אתה מסכים שזה היה מביך? כי, תשמע, אם אני רודף אחרי ויניסיוס 5 חודשים, אני מבין, אני אחרי אחד הקיצונים הטובים בעולם. פה אנחנו מדברים על שחקן מהליגה הפולנית שאף אחד פה לא הכיר, אז אולי מכבי חיפה הסקאוטים הכירו אותו 5 חודשים, ובסוף בסוף שילמו לו את הסעיף. בחרת מפה שחקנים צעירים ב7.5 מיליון יורו. אני לא מדבר על הכסף, אני לא מדבר על הכסף. אז על מה אתה מדבר? אני לא מדבר... בתחילת הדרך, על ההתעקשות עליו. על ההתעקשות עליו, לפני 5 חודשים. הוא מכיר אותו, אני לא. לא, לפני 5 חודשים אמרו, זה יקר מדי, וכן, ולא, ולא, וכן, 100 הודעות לתקשורת. בסוף הוחלט, וזה מראה לי שמעון, שברק בחר מאוד בלחץ על ההרכב שלו. קודם כל, ברק בחר בלחץ, כי אתה יודע, גם עזבו לו 100 שחקנים, וברק בחר בלי חלוץ אמיתי, ומכבי חיפה מנהלת מסע ומתן עם לא מעט חלוצים, והכל נופלה, שאנחנו 48 שעות לקראת סגירת חלון העברות, והיא נמצאת באיזשהו פלונטר מאוד מאוד רציני בנוגע להתקפה. אז מבחינתו של בחר, אז לפחות הוא רוצה קודם כל לחזק את הכנפיים, הוא רוצה באמת להעמיק את הסגל. יש בעיה במכבי חיפה בחלק הקדמי, ובגלל זה כרגע היא משאירה לעצמה אופציות ישראליות, שזה קייס גאנם וגיא מלמד, שקייס גאנם נראה יותר אופציה, יותר ריאלית, יותר פשוטה לקיים פה עסקה מאשר גיא מלמד. אבל מכבי חיפה בפלונטר לא קטן, להיות בלי חלוץ זר, זה משהו שברק בחר לא תקשור. יש לו את המספרים לגנם, לקייס גנם של להחליף? לא, אין לו יותר מדי מספרים, יש לו אם אני לא טועה 10 שערים. איפה הוא ואיפה פיירו, רוני? זה עדיין, עם כל הכבוד, מכבי חיפה. למה לוקחים אותו? חיפשו ברי גוף, שישחק ליד דין דוד. לוקחים פלסטר, עד שימצאו חלוץ זר. כן. זה אומר... שכרגע לא יגיע חלוץ, אז מכבי חיפה תחפש שחקן חופשי, שהיא תוכל להנחית אותו גם אם זה יהיה בעוד שבוע או שבועיים קדימה, שגם בתום סגירת חלון העברות, אז היא תביא שחקן שהוא חופשי. יודעים שיהיה בלתי אפשרי להתמודד רק עם דין דוד ועם גנם או עם... ודין דוד, דן, דין דוד היה גדול בזכות זה שהוא היה ליד פיירו. נכון, ודין דוד גם ייקח לו עוד שבוע, שבועיים עד שיחזור לעניינים, זה, יש פה בעיה במכבי חיפה. נחכה ונראה. מה איתך? הכל בסדר? ירו היום? אנחנו עכשיו בקוננוצי. כן, כן. אחרי מה שהיה, אנחנו בקוננוצי. יאללה, תשמרו על המשפחה. על הכיף, הכל בז, המון תודה. ביי, ביי. אנחנו עכשיו עם דוקטור גיא פרימור, מנכ"ל הפועל באר שבע. אהלן גיא, ערב טוב. אהלן חברים, ערב טוב. נחזור רק על העונש, 0-0 ללא נקודות, הפחתת נקודה בפועל, וכנס של 120,000 שקלים. ואתה לא אוהב את זה. לא, אני לא אוהב את זה בכלל. מאחר ואתה דוקטור למשפטים, ספר לנו מה הסיכוי שלך בבית הדין העליון. אני רוצה קודם כל להפריד, העונש הוא, מה שאמרת הוא נכון, הוא רק על שתי עבירות שונות, או על שני אירועים שונים, שבאירוע אחד של הפריצת קהל שהיה והסתיים, קיבלנו עונש אחד, והנושא של ה... אי-קיום משחק, שם עם זה יש לי בעיה, עם זה יש לנו בעיה כמועדון, כי ההחלטה היא פשוט לא נכונה משפטית. וזו פעם ראשונה שאני זוכר ומכיר שבית הדין למעשה לא מקבל החלטה של שופט המשחק. הוא למעשה לוקח את דוח השופט והופך אותו להמלצה. צריך פה לדייק, רגע, צריך לדייק. לא, משה פרימו, משה, אני מאוד מדייק, אני מאוד מדייק. אני אגיד לך למה אני מתכוון. שנייה, אני אתן לך לענות, אני אגיד לך ככה למה אני מדייק. זה לא ששופט כתב דוח בהפועל באר שבע, אני ראיתי את פרימור ואת אליניב ברדה רבו, והוא כותב את זה ולא מאמינים לו, לא זה הסיפור. כאן הוא דיבר, האם יש ערך למשחק? אז נכון שהשופט אמר, אמרתי לכם תעלו. משה, אני הבנתי מה אתה אומר, אני אעשה את זה מאוד ברור. אוקיי? ויש איזו פסיקה ענפה בעולם, והוראות מאוד ברורות של פיפה. שופט המשחק, הוא ורק הוא, מחליט האם מתקיים משחק, האם לא מתקיים משחק, האם מפסיקים משחק, האם לא מפסיקים משחק. גם ב-6-1 במחטש נגד הפועל אקו, בדקה 83, הפסיקו משחק, ואף אחד לא יכול להתערב בזה. יש הוראות מאוד ברורות בעולם. אתה לא רוצה שאני אגיב, זה היה דקה 81, אני הייתי בו. אני הייתי רטוב על שד עצמותיי. אז אני רק רוצה להגיד, אז עכשיו, ברגע ששופט המשחק קבע באופן מאוד, זאת גם הסיבה שרק סכנין עומדת לדין על סירוב לקיים את המשחק, לא הפועל באר שבע, ברגע שהוא קבע
בטח ובטח בגיבוי המשטרה, גם על זה יש פסיקה בעולם, שאתה צריך אישור משטרה, באיזשהו קבע שהקבוצות עולות לשחק, הקבוצות חייבות לעלות לשחק. רגע, מי שלא עולה לשחק, מפסידה טכנית. אז רגע, זה החוק. פה אני רוצה רגע לשאול אותך, אתה לא היית בדיוק, דיברנו על זה עם תוכמן קודם, שמסקרת באר שבע, ואני אמרתי לתוכמן משפט מאוד פשוט, אם אתה תבוא לאיזשהו מקום ותגיד פחדתי, אני גיא פרימור פחדתי, לא חשוב באיזה, מישהו בעולם יכול לבוא ולהגיד לך פרימור, לא פחדת, זאת הרגשתך. עכשיו, ברגע שיש שחקנים שפחדו, לא השופט, לא פרימור ולא פרימו, יכולים להגיד משה, לו לא פחדת. משה, בשביל זה פיפה קבע בו, התייחסה בדיוק למה שאמרת, אתה יודע, המשחק סרבי אלבניה, השחקנים קיבלו מכות רצח על המגרש וירדו לחדר הלבשה. באו ואמרו פחדנו. עכשיו, אתה יודע מה פיפה אמרה? חברים, אם שופט המשחק לא מחליט, זה אומר שאין לנו שום ערך. הפכנו להיות כאוס מוחלט, אי אפשר לקיים משחקים. עכשיו תחשוב, בהיגיון. רגע, אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, אתה מדבר עכשיו באמת כמו איזה פרח כהונה. מה זאת אומרת שופט המשחק? בשופט המשחק, אתה יודע, ברגע שלא היה משחק, אני לא יודע מי השפיע עליו, אני לא יודע. אני אומר את זה באמת ובתמים, מה שנקרא, עם יד על הספר. האם דיבר איתו המשקיף שלו? האם דיבר איתו המנכ״ל של האיגוד? האם דיבר איתו יושב ראש של האיגוד? האם המנהלת של המוצר דיברה עם איגוד השופטים? האם ההתאחדות הייתה מעורבת? האם בעלי... מה זה רלוונטי, קוף? לא רלוונטי, אז אני רוצה להגיד לך... מה זה קשור? בסוף הוא קיבל החלטה. חברים, זה לא רלוונטי. זה לא משנה, ההחלטה שהוא קיבל. זה מאוד משנה. ההחלטה שלו היא סופית, תקשיב, הבחור עבר בתחילת דרכו, הוא לא למד 4.5 שנים משפטים והתמחה 1.5 שנים. הוא למד 30 שעות, חלקם ב-30 שעות כבר היו צריכים להיזרק, אבל הם התקדמו, היו להם קשרים. על מה אתה מדבר איתי? פרימור, שנינו יודעים. אני מדבר איתכם על דבר מאוד פשוט, משה, בוא נשנה אחזור לדוגמה. שאתה חושב שעכשיו כל קבוצה שמגיעה לכל מגרש, וטיפה יש... לא טיפה, עם עשרות אנשים. שנייה, חברים, שנייה. אתה דיברת על פחד. פחד הוא דבר סובייקטיבי. אגב, אני אומר לך עכשיו... מגרשים בארץ, גם בגילאים יותר צעירים, וגם בליגות נמוכות, גיא, איפה שיש פחד, אז אין משחק, אז לא מקיימים במשחק. אז אני רוצה רק להגיד לך דבר אחד, ומה שנקרא קבל וקדש. אין שופט, בעידן העכשווי, כן? שמחליט לבד... על ביטול משחק. הבנת, אין. אבל זה לא רלוונטי. אז אני אומר... הוא לא החליט על הביטול. הוא לא החליט על ביטול, הוא החליט לחדש. אז אני אומר... הוא לא החליט לחדש, הוא החליט לקיים. החליט לקיים, קיימות, עניינים, אנרגיה, הכל טוב. הוא החליט לקיים. כי לחצו אותו, לא יודע מי. לא יודע מי. הוא לא קיבל את ההחלטה לבד. הוא לא קיבל את ההחלטה לבד. למה זה רלוונטי? אני לא יודע, כי זה רקוב. כי זה רקוב. זה מוטה. אתה לוקח את זה לפרשניות. אני מסתכל עובדתית. אני לוקח את זה למקום שפרצו עשרות אנשים מבאר שבע. אתה אומר, אוקיי, זכות. ומסכנין. הפיצה הייתה הדדית. ברור. תשמע, גם סכנין הרביצו לעצמם, ראיתי. אבל אני אומר עוד פעם. הקטע, וגם בסכנין התחילו, הם באו עם כלי נשק ומקלות והכל, אבל אני רוצה להגיד לך דבר אחד, אם מזכים אותך באחריות איך קוראים לזה לאי קיום המשחק, אתה מבין? סחטיקה, אין בעיה, שיתנו לך את העונש על העבירות האחרות. קוף, לא, זה מה שניסיתי להסביר בהתחלה, לא העמידו אותי לדין על אי קיום משחק, העמידו אותי לדין על ההתפרעות של אוהדים ועליה קיבלתי עונש. נו, מה אתה רוצה? לא התפרעת? שנייה, אבל זה שני עונשים שונים. בוא תבין, זה שני עונשים שונים. יש התפרעות אוהדים, ויש אי קיום משחק. לא, אבל אני אומר לך, לא קשורים, הם לא קשורים, רגע קופן, הם לא קשורים, אני רוצה להגיד לך, שמסתכלים על זה מהצד, קבוצת הפועל באר שבע, המארחת, שעשרות מאוהדיה, נכנסו לקר הדשא, לא יכולה לקבל ניצחון טכני. לא יכולה. אתה טועה בענק, אתה טועה במצע. אתה עושה פרשנות, אתה עושה פרשנות. לא, אבל לא, אבל אני אמרתי זה שבועיים קודם. כמו שאנחנו לא בעולמות של פרשנות, אנחנו בעולמות של חוקים ובתקנונים. אלא אם כן, אתה רוצה שמחר תשחק כמו שמכבי נתניה, למשחק איפשהו, היא תרגיש מקובל. תגיד, אני לא משחקת, עכשיו תגיד זה בסדר. לכל הקריירה שלי לא היה לי דבר כזה. מה, אתה שופט עליון? לא. היה מקרה כזה. גיא, תקשיב. היו הרבה מקרים כאלה. גיא, רגע, תקשיב. פרימו, אתה יודע מה ההבדל? הוא דוקטור למשפטים. כן. אתה נגר. כן. ואני סתם טומטום.
אוקיי. אנחנו לא יכולים להתווכח תוק את המשפטים. אני נתתי את הפסק דין לפניו. אתה נתת. נתתי. אתה נתת. אתה לא מסוגל להודות. במה? אחד לאחד נתתי לפני שבועיים. אחד לאחד. פרימו. אפס אפס. פרימו. הכל. אתה עוד לא במילים. אתה רוצה כבר את המשפטים. תהיה כמוני דביל. בסוף, אל תעשה לי את עורכי הדין ישעיהו ליבוביץ. בוא, לאט לאט. הוא דוקטור, הוא דוקטור. אתם מנסים לייצר איזשהו סימטריה וצדק בעולם הזה, ובסוף יש תקנונים ויש בתי דין ויש אין מה לעשות, אנחנו לא חיים. אני מבין את הגישה, אבל בסוף יש חוקים. אבל בינתיים, אבל בינתיים, או שאנחנו לא הולכים לפיהם, רגע, אבל בינתיים כל מה שאתה אומר סבבה לגמרי, אני אפילו יכול לזרום איתך, אבל בינתיים ישבו שלושה דיינים ששניים על אחד החליטו שבאר שבע לא צודקת. תקרא את גיא, עשה לי טובה, אני לא בשום משפטים, אני כבר תקרא את חוות הדעת של בתיאונה, גיא, של לובין, ותבין, הנה אני אומר לך עכשיו, אני אומר לך את זה כמשפטן, לא עכשיו בקובעי כמנכ״ל הפועל באר שבע, תקרא את החוות דעת של לובין, היא אחד לאחד, היא החוק. אוקיי, תקרא אותה. אז בוא נראה, תבטיח לי שאתה קורא אותה. אני מבטיח הכל. בוא נראה אם בית הדין העליון מקבל את הפסיקה של פרימו, די, הרקת אותי. למה העלית אותו לשידור? אבל אתה מתווכח איתו על מה? למה העלית אותו? אתה לא מביא, אתה מתווכח על דעתך. דחילק, אתה אפילו לא פקיד עזר. אתה לא פקיד עזר. אלוהים אדירים, דוקטור פרימו. המון תודה, הרקתם אותי, אלוהים אדירים. גיא, גיא, אני גיא. אני כסיל, כסיל. על הכיפק, שמור על עצמך, תצליחו. יאללה, חברים, יאללה. נצרף לפינה את עוזי דן, ספורט הארץ, מה אני מוזי? בסדר. יופי, משחקי ליגת האלופות חוזרים הערב, במתכונת מיוחדת, תרחיב על כך קצת עם קופמן לאחר הפינה. נתחיל עם משחקי הערב, יאנג בויז השוויצרית, מחת את אסטון וילה. עוזי, אסטון וילה הייתה אלופת אירופה ב-82? באמת, פיטר וויז, 1-0. כן, אלופה מאוד מפתיעה אם אני זוכר נכון. בזמנים שעוד אסטון וילה הייתה יכולה להיות אליפת אירופה, היום זה כבר לא ממש יכול לקרות. ניצחון ביתי של השוויצרים 4.40, תיקו 3.90, וניצחון חוץ של אסטון וילה 1.60. עוזי, הימור שלך. אני חושב שהיחסים קצת מוצאים יותר מדי לאסטון וילה, השוויצרים בבית לא פריירים, אני הולך לתיקו. תיקו. פרימו, יאנג בויז או אסטון וילה? שתיים, ניתכון חוץ של אסטון וילה, אני חובר אליך ולא רק בשם הנוסטלגיה, וקוף? שני עניין, שיהיה איקס. יהיה איקס, יפה. אף אחד לא הלך פה על, אף אחד לא תהיה אלופת אירופה. אז זהו, אף אחד לא תהיה אלופת אירופה. אף אחד לא תגיע לשלבים המכריעים, כן. מי שאולי כן יש לה יומרות, למרות שאני בספק אם תיישם אותם, זו יובנטוס מול איינדובן, אלופת הולנד, מי ששכח. יובנטוס קצת פישלה בשבת תיקו מול אמפולי, אבל ההגנה שלה עדיין לא ספגה אפילו שער אחד, ויש לה הגנה חזקה כמיטב המסורת. ניצחון ביתי של יובנטוס 1.60, תיקו 3.90, ניצחון חוץ של איינדובן 4.30. זה הימור שלך. יובה, גם שתי קבוצות, גם פרפה, גם פרפה, נכון, 88. אז אתה הולך עם יובה. פרימו. משחק חוץ קשה, תיקו ייגמר. תיקו זה יחס גבוה, 3.90, כן. אנחנו באנו לעשות כסף, לא לעוד. בסדר, אתה לא יודע אף אחת מהם, אני רגוע. לא, אני אומר איקס, אני לא התלהבתי מיובה ב... יאללה, נעשה עוד יותר כסף, אני הולך פה על ניצחון. בוא נאמר ככה, גם היא לא תהיה אלופת אירופה. נכון. והנה קרב של אלופות אירופה עם בהחלט בעלות שם. שרזור של הגמר מ-2005 ומ-2007. מילאן מול ליברפול, יופי של מפגש לפתיחת המפעל, מה שנקרא. מילאן ניצחה בשבת, ליברפול פישלה עם הפסד מפתיע לנוטינגהם. ניצחון של מילאן ביתי 3.70. תיקו 3.35, וניצחון חוץ של ליברפול 1.85, פרימו ליברפול פיבוריטית, אני לא בטוח שביטה לליברפול פיבוריטית. שמע, להפסיד לנוטינגהאם בבית, תחשוב פה אם מכבי תל אביב מפסידה לחדרה, אותו דבר בבית, אבל ליברפול קבוצה טובה יותר, אני חושב שזה קרה לה, תקלה בליגה האנגלית, ליברפול יותר טובה, אני הולך 2. שתיים, יפה, כן. לי זה מריח תיקו, עוזי. אני גם הולך 2, בוא נזכור, אתה יודע, נוטינגהאם זה לא חדרה, גם נוטינגהאם הייתה אלופת אירופה. 79-80, כן. יפה, אז, אבל כן, אני עם פרימו, אני הולך 2. טוב, בריין קלאפ כבר לא איתנו. כמה שווה זה? כמה שווה ה-X? X שווה 3.35. בוא נסגור שכל משחק שאתה נותן... יש אלופת אירופה. לא, יש X מקופמן. כן.
זה כן, אני הולך על הכסף. נכון. נו, ואם יהיה... ללכת על הכסף, דרך אגב, זה ניצחון ביתי של מילאן, זה יחס יותר גבוה. אם אתה כבר מתעקש. לא, אבל יש גבול. זה אבי רצון איתנו, אתה אומר? לא, אני לא מסתכל על רצון או לזה, אני יכול לך טאקרמן, גם עוד מילאן. נכון. אבל אני אומר, זה לא... טוב. בסדר, אוקיי, עוד סיום, וקצת תדבר. רגע, עוזי, אחרי האות אתה תדבר עם קופמן על כל המפעל. עוזי, בוא נדבר על המשחק של ריאל מדריד שטוטגרט. הגרמנים יכולים לעשות נזק? בוודאי, ריאל מדריד לא נראה טוב, שטוטגרט קבוצה טובה, לא פנגיע לצ'מפיון. פתוח, פתוח. רק ריאל יש מה להפסיד במשחק הזה, לגמרי פתוח. מה עוד יש לנו? יש לנו גם את ביירן מינכן נגד דינמו זאגרב. אגב, כל המשחקים משודרים בספורט 5, גם ערוץ הקיבוץ. זה אמור להיות ביירן קל, אבל שחק נגד ביירן, ואחד המחקים הכי טובים הכי גדולים שלך בקריירה, דינמו זאגרב, אבל ביירן אמור. ספורטינג ליסבון נגד ליל, ליל? פתוח. אדם הוא פתוח, משולש. כן. בוא רק תסביר בדיוק, 36 קבוצות, שמונה הראשונות בבתים. לא, אין בתים. לא בתים, עולות לשלב הבא, אתה צודק. עולות לשלב הבא. יש ליגה. ו-9-24 מתמודדים על עוד שמונה מקומות. בוא נסביר, במקום בתים, כל אחת מהקבוצות משחקות נגד שמונה קבוצות אחרות, שתיים עד זה ראשון, שתיים עד זה שני, שתיים עד שלישי ושתיים הרביעי. זאת אומרת, יותר משחקים בין הגדולות, זאת אומרת שלמעשה הגרלה לא כל כך משנה, כי כולם משחקים נגד אותם דרגות. כמובן שבתוך המשחק נגד, נגד איזה קבוצות, טבלה של כל ה-36, זאת אומרת, אין בתים, שמונה ראשונות עולות אוטומטית לשמינית, מקומות 9-24 משחקות פלייאוף בפברואר, על שמונה המקומות הנוספים, ובדיגה ירוקת, אגב, בדיוק אותו דבר, אותה שיטה, לא ליגה לגמרי, אבל יותר ליגת אלופות מאשר בתים שהיו פעם. למה ליגה אירופאית לא התחילה? הייתה אמורה, זה בימי חמישה? משבוע, אבל למה זה? כי עושים שבוע ראשון, שיהיה שבוע רק לצ'מפיון, שיהיה שבוע שלושה ימים, שבוע הבא רק אירופית וקונפרנס, ואחרי זה רגיל. לתת קצת כבוד לליגת... כן, אבל הוסיפו לנו את ליגת האלופות בימי חמישי עכשיו. לא, רק השבוע, זה מה שאני אומר. נותנים כבוד לשבוע הראשון, נותנים רק צ'מפיון, שבוע הבא רק קונפרנס ואירופית. ואחרי זה ירוצו רגיל, שלישי רביעי אלופות וחמישי היתר. מה שנקרא וופה והקבוצות הגדולות באות עם המגרפה של הכסף. כן, עוזי, המון תודה. תודה, עוזי. רענן ברנובסקי, וואלה, אהלן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. מכבי פתח תקווה מנצחת את חדרה 1-0 אמש בנתניה. כן. צפיתי במשחק, באמת, פתח תקווה נלחמה, והיו לה הזדמנויות ועניינים, אבל גם חדרה נתנה קרב, פשוט, אתה יודע, חלשה מדי. גם פתח תקווה חלשה. אני מסכים שחדרה נתנו קרב, אבל כלומר אני רוצה לשאול אותך, האם קיבית את הפלנצ'ה שעליה שמת את מולדן רומן? לעת עתה. אני לא צריך להדליק כבר ולחבור. כבר הנחת אותו אתמול, כבר חיממת את הגחלים. אבל הוא ידע, הוא ידע ברגע שהוא יצא מהבית. אתה יודע כן. מה, אם הוא היה מפסיד לחדרה, היום הוא לא מאמן מכבי פתח תקווה. לא, לא היום. אני לא יודע אם הוא לא מאמן תוך משחק אחד, לא, אבל... לא היום. אבל בוא נאמר שבמרוצים... אבל להפסיד לחדרה זה אחת הקבוצות החלשות, הוא לא הפסיד למכבי תל אביב. אנחנו כלומר דיברנו שאנחנו נותנים קרדיט לדן רומן ולמכבי פתח תקווה. נכון. אנחנו נראה אותם עם שחקני הרכש. שוב, זה לא ראינו אתמול את ליברפול של 2005, כן, בואו לא נתבלבל כמובן. אני מסתכל על זה בצורה, אתה יודע, פשוטה, חשבון מה שנקרא... 3 נקודות בכיס. לא, לילדי כיתה ב'. אם אתה מעשרה מחזורים ראשונים, 30 נקודות, מביא 15 נקודות, כן. אתה, מה שנקרא, בקבוצה מסוגה שמכה פתח תקווה, אתה זכאי כן. להמשיך. הבנת? אם אתה לא מביא, או אתה מביא חצי מהכמות הזו, של 15, אתה מבין? אתה נקרא אני מסכים, באמת, אבל בוא נדבר רגע על מכה אחרונה. 7 מ-30 יורדים ליגה. אם הוא עושה 7 מ-30 יורדים ליגה. לא, יש קבוצות שהשתחררו מזה, אבל בוא נאמר, מכה פתח תקווה היא קבוצה צנועה. חבר'ה, אני במתמטיקה הייתי חלה, 3 יחידות בבית ספר בלי, אומנם השקעתי בהרבה דברים אחרים. למה לא עשית כמוני שקנית? לא, כי במתמטיקה הייתי חלה. אני עד היום לא יודע, השקעתי בדברים שהייתי יותר טוב בהם, אתה יודע, בסוציולוגיה, בכלכלה, וכל מיני כאלה. סוציולוגיה, תגיד לי, סוציולוגיה זה מקצוע? אם אתה יודע לקרוא, אתה יכול להיות סוציולוג.
אני במקצוע שטוב לי, קופמן, אני חייב להגיד לך. בוא נדבר רגע שוב על מכבי פתח תקווה. תראו, ראינו את מקבוצה, צריך להודות, קצת אחרת ממה שראינו במחזורים עד עכשיו, בעיקר עם התוספת של עדן שמיר, ובעיקר, בעיקר, בעיקר מעל כולם, אייל גולסה, שאתמול מסיים 90 דקות, ראינו גם את קניונס ואת דמשקן, שמבשל את הגול הראשון לאנס מחמיד, אבל מעל כולם אייל גולסה, בגילו המתקדם במרכאות או שלו, נותן 90 דקות. איך הוא היה? איך הוא היה? לא ראיתי. לטעמי, טוב מאוד. 10 דקות אחרונות, אתה יודע, כשהיה צריך את הניסיון, ועוד גליץ' ועוד ספרינט, ועוד מישהו שככה ירזיק כדור באמצע, עשה עבודה מצוינת. אני חושב שהוא תוספת כוח מאוד משמעותית למכבי פתח תקווה. כמובן, אנחנו נסייג ונגיד רק ניצחון ראשון ורק משחק ראשון, ויש המשכיות והכל טוב ויפה, אבל אתה יודע, טוב לעשות... ואיך היה עדן? האלה. עדן שמיר? לטעמי צריך עוד להיכנס לכושר. אני מאוד מחזיק מדיינר קניונס, השחקן כנף שהגיע מבאר שבע. אני חושב שיש לו יכולות מצוינות. שחקן שייתן הרבה גם כוח וגם טכניקה לבאר שבע, וגם דמשקן. שחקן לא רע בכלל, החלוץ המולדבי. אתמול ראינו אותו מבשל, יכול היה לבות לשער, אבל הוא בישל לאנס מחמיד. צריך להזכיר שהיום מכבי פתח תקווה מחתימה גם בלם בוסני, רנטו גויקובליץ', ששיחק 4 שנים האחרונות בליגה הרוסית, באורנבורג, אם אני לא טועה, נקראת הקבוצה, שחקן גבה קומה, 1.95 מטר, חצון מאוד, אגרסיבי מאוד, הצליחו להנחית אותו ממש במסע ומתן בזק, ואתמול הוא כבר הגיע לארץ, היום הוא עבר בדיקות רפואיות והוא חותם, כך שבאמת... אבל מה היה הסיפור? נתניה הראשונה שעלתה עליו, מה היה הסיפור? אני לא יודע מה היה הסיפור שם, להבנתי היה מעורב שם איזשהו סוכן אחר, ולא הסוכן שהביא אותו, לא נכנסתי כל כך לעניינים, וגם להבנתי, אתה יודע, אם אתה יודע יותר טוב אולי ממני, אבל אני מבין שנתניה לפחות עכשיו מסתפקת בחמישה זרים, ולא רוצה לצרף זר שישי. וגם פה הייתה איזושהי בעייתיות. כן, אבל בכל מקרה, מרקו בלבול חודש אומר להם שחייבים לחזק את ההגנה. מרקו משווע לבלם ולמגן שמאל, אני מאוד מקווה ש... עד מחר בערב. אני כבר לא רואה שזה קורה, בדיוק. גם אני. אם לא הבאת עד עכשיו, או אם יש מישהו על המטוס, אבל בוא נחזור לפתח תקווה, אז אמרנו, רנטו גויקוביץ' שגם מצטרף, ובהחלט אנחנו נראה מכבי פתח תקווה קצת אחרת במחזורים הקרובים. אנדריאס קארו נפצע אתמול באימון, ומוחמד אינדי נכנס במקומו, אני שמעתי את שמו של אינדי מוזכר אולי אפילו כמועמד לעבור לנתניה, אבל אני מבין שמכבי פתח תקווה לא משחררת אותו, וגם הוא יישאר בסגל. אני חושב שלאט לאט מכבי פתח תקווה ככה הולכת ומתחברת עם השחקנים החדשים, ניצלו את הפגרה וינסו עכשיו להוציא נקודות גם במשחקים הבאים. וחדרה, הזכרתם אותה, חדרה עם 2 נקודות מ-9, בטח לא משהו שאתה יודע, יכול להביא אותם למקומות טובים. אני חושב שגם שם, בעיקר על פי המחצית השנייה, כי חדרה התאוששה ונראתה טוב, על פי המחצית השנייה יש לחדרה מה למכור, בעיקר בחלק הקדמי, עם ג'יימס אדנאי ועם ידין לוגסי שנכנס. אני לא מבין מה יש להם למכור, חצי ראשון הם לא באתו למסגרת. חצי ראשון לא, אבל חצי שני הם השתפרו, אני מסכים איתך. הם השתפרו מגרוע לרע. לא, הם צריכים להיות הרבה יותר טובים ממה שהם, אני חושב שגם הזרים שם כן ישדרגו אותם, חסר להם עוד את סנגרי, החלוץ הצרפתי שהיה פצוע ולא שיחק אתמול. אני חושב שבסופו של דבר חדרה תהיה לקבוצה, שאם תמשיך כמו שהיא שיחקה אתמול, היא תילחם על ירידה. בוא תן לנו, אנחנו צריכים לסיים משפט על מכבי נתניה, תשמע, המשחק הזה קריית שמונה, אני כבר לא מדבר מקצועית, מי ישחק, מי לא ישחק. אתה יכול להבין, אתה יכול להבין מה יקרה בנתניה אם נתניה לא מנצחת. חד משמעית, חד משמעית, אתה יודע, דיברנו על זה, יש להם עכשיו 2 משחקים, נתניה ובני סכנין, עם מרקו והקבוצה שלו לא עושים 6 מ-6, אני חושב שהוא בבעיה מאוד גדולה. מתישהו הרי תיגמר הסבלנות בנתניה, ואנחנו יודעים על פי השנים האחרונות שהסבלנות תיגמרת די מהר. לא חלמו לפתוח שם עם 0-9, אתה יודע, אתה מפסיד למכבי חיפה, זה כאילו לגיטימי, מפסיד לביתר בטדי זה לגיטימי, אבל כשאתה מחבר לזה גם הפסד בריינה עם 4 שערים במחצית, אז אתה כבר בבעיה ואתה 0-9. אני לא חושב שלהפסיד בטדי לקבוצה עם 10 שחקנים החל מהדקה 34, זה לגיטימי. אני מקבל, אתה יודע מה קופמן, אני מקבל את מה שאתה אומר. לגמרי, מקבל את מה שאתה אומר, ואני חושב שאפילו מי שראה את המשחק, נתניה לטעמי, היו יותר טובים כשהיה 11 על 11. נכון. דווקא אחרי הרחקת שחקן של ביתר,
משהו בביתר נפתח, וכנראה המחויבות... בואו, קופמן, 10 שחקנים מנצחים הרבה פעמים 11. נכון, אבל אני אומר עוד פעם, להגיד זה לגיטימי, נכון? לא לגיטימי, הוא משהו התכוון להגיד, שהפסד בטדי... שזה הגיוני, כאילו, זה מה שאני אומר. אני, שאתה לוקח את זה בחשבון בהתחלה, נכון? בדיוק. ואני מתחבר גם למה שקופמן אומר. אם קריית שמונה מנצחת במשחק הבא, זה פלנצ'ה? בואי, זה בלגבה, מה זה פלנצ'ה? על אש קטנה. פרימו קרוב שם לגחלים ולגפורים, אני פחות, אבל... לדעתי ידליקו את הפלנצ'ה, אני לא רוצה חלילה לבלבול, אבל... אני רוצה לדייק לקופמן, כי אחרי זה הוא יכול לצטט אותי. לא פלנצ'ה של גיל לב ואייל סגל, פלנצ'ה של הקהל. של הקהל. נתחיל בקהל. אני מזכיר לך שלפחות סגל הוא במועד. הפלנצ'ה הזאת הפכה גם את רן קוז'וק, אגב. הפלנצ'ה של הקהל הפכה גם את רן קוז'וק לפני שנה בנתניה. בדיוק. כן. שהכיר שם את הדברים מקרוב. על הכיפק. המון תודה. ערב טוב, ביי ביי. אנחנו עכשיו עם צביקה שרף שלנו. אהלן, צביקה. אהלן, שלום חברים. קודם כל, בוא נתחיל עם מכבי תל אביב, מנצחת אתמול... 88-79 את פנתינייקוס, ארגן התאמן מורחק, פגעו בו עניינים, בלגן, דגלים, אבל בוא תגיד לי מבחינת מכבי, מה שראית זה טוב? תראה, קודם כל זה היה המשחק האימון הכי טוב של מכבי, עד עכשיו, אני כבר אמרתי אחרי המשחק הראשון נגד אולימפיאקוס, ואחרי המשחק השני נגד ביירן, לא צריך לעשות את כל המסקנות או את הכל במשחקי ידידות, אבל הם נותנים משהו. היום בעיתונות היוונית אומרים, ניצחונות בטורנירי ידידות לא נלקחים בחשבון ביורוליג. אוקיי, אבל מכבי הייתה יותר טובה מהדקה הראשונה עד הדקה האחרונה. אבל צביקה, במשחק הזה, שאתה משחק נגד פנאתינייקוס, אז ברור שביורוליג המשחק יהיה שונה לגמרי, אבל גם קטש וגם התאמן, איך הם ילמדו את הקבוצות אם לא המשחקים האלה? זה ברור, מה שקורה פה זה שרוב קבוצות היורוליג התחילו להתאמן מאוחר, השחקנים הגיעו מקיץ ארוך של קדם אולימפי ואולימפי, ופציעות ומחלות וכל מה שאתה רק רוצה, וקבוצות עוד מחפשות שחקנים, כולל מכבי, למשל לפני שעתיים, פנרבחצ'ה החתימה את מריאן, איך קוראים לו, הגבוה, 2.21 מטר. בובן. בובן מריאנוביץ', אתה מבין, זה עוד 2.5 מיליון דולר מחוץ לתקציב, ו... אבל ברור. אצלם אין בעיה, בוא נה, תקשיב, שם הם רוצים, מדפיסים, מה זה משנה? אוקיי. גם ביוון, גם בטורקיה, אנחנו למטה, רואים המשלמים. קודם כל אתמול, בצורה, בלי שהיינו מוכנים, גם מכבי אמרו שהוא לא יתאמן וכל זה, שחק הורד, שאוסיף אתלטיות וכוח מתחת לסלים, גייבריאל היה קצת יותר טוב, בלט ויקובייטיס השתלטו על עמדת הרכז בצורה טובה, לאורך ההגנה של מכבי הייתה טובה, היא קיבלה אתמול 75 נקודות, ולא... מה עם הצבאי? מה קורה שם? תראה, סורקין היה אתמול במשחק גדול. אבל אי אפשר, אתה יודע, אתה לא יכול לבנות על רומן 30 דקות במשחק. לא, אבל קודם כל בונים על רומן, ורוצים שהוא יעשה התקדמות. ורוצים שהוא יציג, כמו מה שהוא מציג פה בליגה, שייתן 70% מזה באירופה. זה בלתי אפשרי. מה? זה בלתי אפשרי, בליגה אין שחקנים יריבים בשבילו. קודם כל יש, היה לו הפועל תל אביב, הפועל ירושלים. בסדר, אוקיי, אז אמרת 70%. אז חוץ מהם, הוא עושה מה הוא רוצה. הפקט הוא שהוא היה אתמול טוב גם נגד לסורד, וגם נגד הטורקי, היסטור אובן שהם הביאו עכשיו מה-NBA, והוא גם קלה מרחוק, ואתמול אני מאוד מרוצה ממה שהוא עשה מתחת לסלים עם המאבקים. אורד שהוא שיחק יחד איתו היו טובים, אתמול גם ג'ק קוין שיחק, וקבי אתמול שיחקו יותר טוב. עכשיו בואו נראה בסוף השבוע הזה עוד פעם טורניר באתונה, נגד הנדולו ונגד פנתינייקוס, עוד פעם במגרש הפתוח באתונה עם 35,000 איש, בוא נראה מה יהיה. צביקה,
כולם יודעים שמכבי תל אביב איבדה ארבעה תותחים ממש. לא, גם חסר לה עוד שניים. לא, אני שואל, האם אתה נעול על זה שמכבי תל אביב, בגלל העבדה של הארבעה תותחים האלה, שהיו באמת השחקנים הכי טובים של הקבוצה, אלה שבאו במקומם לא יובילו אותה לסירייה הראשונה ביורוליג? תראה, המשחק של אתמול לא אומר את זה. עד אתמול זה הייתה הערכה, אבל עוד פעם, לא ראינו עוד את כל קבוצות היורוליג, לא יודעים מה הכושר שלהם. היורוליג מתחיל בעוד שבועיים, כל משחק הוא חשוב. מכבי מתחילה משחק ראשון נגד וילרבן, שאני חושב שהיא צריכה לנצח אותו, ואז כל זה ייראה. מחפשים שחקן במקום מייקון שנפצע, אני נראה מי יביאו, אם יביאו. מחפשים אולי שחקן לעמדה מספר 3. הכי בעיה, רוני וצביקה, אין את יד אליהו. זה היה המעוז. לאף אחד, לכדורגל, לכדורסל, לכדוריד, לכולם. כן. כל הקבוצות הישראליות. לא לכולה, לכל הספורט הישראלי. אבל אני אגיד לך את ההבדל. בכדורגל, למשל, מכבי תל אביב ומכבי חיפה, גם אם היה להם את בלומפילד וסמי אופר, לא היו יכולות להגיע מאוד רחוק. מכבי תל אביב ביד אליהו כן יכולה להגיע רחוק ביורוליג. זה ההבדל. תקשיב, אני יכול להגיד לך את זה גם בג'ודו, שיש פה גרנד סלאם או מאסטרס בירושלים, שזה קורה פה. יש יותר מדליות, יש קהל ביתי. אין. כפי שזה מתנהל פה, העסק הרוע, כרגע... לא יהיה פה שנה. לא, שנה, קניתי. מי יודע מה יהיה. מה, אתה אומר יותר משנה? אני קניתי, אחרי אמרת שנה, קניתי. בוא נראה מה יהיה אחרי בירות. תשמע, לגבי מה שהיה אתמול עם התאמן. אני לא בטוח שהוא התרגז על השלט, זה רק היה אחרי זה. הוא היה לו שם דקות לא טובות של הקבוצה, הוא נכנס לשופטים, ופה ושם וזה. רק אחרי היה השלט, אני ש... שרון דודוביץ' שידר את המשחק ואני הייתי הפרשן, זה נכתב משהו ביוונית, אז רק רצינו שזה לא יהיה משהו בהתחלה חששו שזה משהו מהפלסטינאי. כן, אבל זה היה מה שנקרא פנים יווני טורקי. זה היה משהו על הכיבוש הטורקי של... כפריסין משהו, כן. בכפריסין, כי זה המשחק היה בכפריסין. גם הטורקים על יוון, מה זה? כן, אז אחר כך אמרו שהתאמן התרגז על זה. אני לא בטוח. בסדר, אבל זה יפה שהוא, אתה יודע... גם אני לא קורא יוונית, אבל גם הוא לא קורא יוונית. אני אגיד לך את האמת... אני לא בטוח, צביקה. אני אגיד לך את האמת, צביקה, אתה מאמן ואתה... יוונית מאיפה הוא קורא? אה? יוונית מאיפה הוא קורא? מה, אתה יודע כמה זמן הוא בא? אתה ידעת שזה שז'ליקו מדבר 14 שפות, לפחות מקלל בהן? לא כולל אנגלית? ז'ליקו היה ביוון 15 שנה, 14 שנה. התאמן הוא חצי שנה שם, 8 חודשים. אבל אתה יודע מה אני רוצה? הוא לא יודע לקרוא יוונית, כי זה... אבל הוא טרק. זה אותיות קריליות, זה לא אנגלית. אז הוא עושה גוגל טרנסלייט. צביקה, אתה יודע מה אני רוצה להגיד לך? תוך כדי המשחק. אתה יודע מה אני רוצה להגיד לך? על התאמן, יש לו מקרים שהוא גורם לו לעצמו להיות בלתי נסבל. ממש. אבל... שאני לוקח מאמן שזוכה ביורוליג, תשמע, אתה אומר בלתי נסבל, בלתי... הוא הכי טוב כנראה. כשאנחנו אומרים התוצאה קובעת... בדיוק. הוא היה מאמן טוב. כדורסל יפה, זה לא מעניין. לא, באנדולו הוא גם עשה. אז אני אומר, הוא היה מאמן טוב גם לפני השחייה האחרונה עם פנאתינייקוס, עם פאר בכלל, והוא מאמן טוב. הוא מאמן טוב, אבל ההתנהגות שלו בלתי נסבלת, זה מה שאני אומר. בסדר. אבל אני אגיד לך שם משהו מקצועי. הוא צירף שני שחקנים טורקים. טובים, מה-NBA, שבינתיים לא מוצאים את הידיים את הרגליים. הוא אז ירד את זה, זה פתאום שחקנים אחרים, נן לא שיחק, לא שיחק בכלל. שחקנים אחרים פתאום ירדו. זה גם לוקח זמן את כל הקבוצה הזאת להכניס. גם הם לא התאמנו מספיק, אבל בואו נראה. כן. צביקה, המון תודה. ביי, צביקה. חזרנו. דיווח בסטאר האנגלי. מכבי תל אביב מעוניינת בפול ולנטיין, המגן הימני של שפילד ונסדי. ולנטיין בן 27, משחק בשפילד מאז העונה שעברה. לפני כן היה בספורטינג חיכון. המגן הימני הספרדי רשם 41 הופעות בשנתיים האחרונות בצ'מפיונשיפ. כדורסל, הפועל חולון ביתרון 22-21. על קריית אתא. שלוש דקות בתוך הרבע השני. ועכשיו אנחנו עם אמיר לובין, בעבר יושב ראש הפועל תל אביב. אהלן לובין. אהלן, מה נשמע? בסדר, תגיד לי אתה, איך הרגשת אתמול שרעננה משווה באמת בשניות הסיום
במשחק שגם היה אירוע טרגי, אוהד של הפועל תל אביב, חזי יעקובי, נכון? שמו של משפחתו? לובין? נכון, כן, כן. הלך לעולמו אחרי שלקה בדום לב ביציע, והטיפול בו גרם להפסקת משחק של יותר מ-20 דקות. בכל מקרה, טקו אחת, הפועל תל אביב עם 5 מ-12, ונראית לא טוב. שמע, זה שנראית לא טוב, אנחנו לא יכולים להתווכח, אבל אני יודע שאתה לא תאהב את מה שאני אומר, אני משוכנע שהקבוצה הזאת תעלה ליגה. למה? למה אתה משוכנע? כי הסגל הוא סגל... טעות. הרבה יותר טוב. אולי, אני אומר לך, אני יודע מה אתה הולך להגיד, אתה הולך לדבר איתי על שחקנים שיותר מתאימים או לא מתאימים לליגה לאומית. לא, אני אגיד לך גם, אני אגיד לך על בניית הקבוצה. אחרי הליגה הלאומית שנה שעברה, ואני עדיין חושב שהסגל הזה, מודה שהפסדתי בהתערבות, אני חייב לאנשים ארוחה, כי הייתי בטוח שאנחנו כבר עוד 4 חודשים נהיה בליגת ה... אני אגיד לך שני דברים, אני אגיד לך שני דברים קטנים, מאחר שהבן שלי הוא גם אוהד של הקבוצה, והוא מנוי קבוע בארבע. מכיר, כן, כן. כן, יונתן, אז אני אגיד לך שני דברים. קודם כל, כל הכנת הקבוצה, עד היום, כולל היום שהם רוצים את אחמד עבד, הם לא הכינו את הקבוצה לסגל שיעלה ליגה. הכל שם עבד, סליחה על המילה שכונתי. באו והלכו, הלכו ובאו. הביאו זר בלם ממקומו, לא בטוח שהוא יותר טוב. הביאו את זה. זה אחד. שניים, אומר לי הבן שלי אתמול אחרי המשחק נגד רעננה, אומר לי ככה, אבא, אם היה הפועל כפר סבא, הפועל רעננה, לא היו מדברים כל כך הרבה, למה אנחנו הפועל תל אביב, באים הרבה אנשים לבלומפילד, אבל אין הבדל, הוא אומר לי, בין כפר סבא לרעננה, להפועל תל אביב רעננה. זה עד כדי כך אומר את זה אוהד, וילד שמבין, שמכיר את הקבוצה. אז אני לא עוד פעם, זו דעתו, דעתי טיפה שונה, אני באמת חושב שהקבוצה הזאת מספיק טובה, ותעלה ליגה, ואני חושב שהכל, באמת, כל התוצאה וכל מה שהיה שם, זה בטל ב-60, לעומת ההתנהגות שהייתה שם, כלפי שחקן, השריקות בו שלא מתאימות להפועל. תכף נגיע לזה, בוא נדבר, תכף נגיע לבאמת... זה היה מגעיל. אני אומר, תכף נגיע לזה. תכף נגיע לזה, אבל מקצועית, תשלים מקצועית. מקצועית, רואים שבאמת חסרים מספר שחקנים במספר עמדות, ומי שהביא לא מתאים לליגה הזאת. יפה, זה מה שרציתי להגיע. על זה אנחנו לא מתווכחים בכלל, זה ברור. אני אומר למשל, לוקחים גוני נאור, היה שחקן מכבי חיפה. רוטמן, היה שחקן מכבי נתניה, אמרו, וואו, איזה שמות, אבל לעלות ליגה זה מקצוע, מי אמר שגוני נאור ורוטמן יכולים לעזור להפועל תל אביב לעלות ליגה? תשמע, בינתיים אתה צודק, אנחנו לא יכולים להתווכח עם עובדות, אבל אני באמת חושב שהסגל הזה חייב לעלות ליגה, לא יעזור כלום, ואני אגיד לך גם יותר מזה, גם השחקנים שעכשיו רוצים להביא, אני לא רואה בהם שום שובר שוויון, אני רואה עוד בינוניות על עוד בינוניות. יפה. אני לא רואה שמסתכלים מה שנקרא ומחפשים את האנשים. אתה שוכח דבר אחד, לובין. יש פה, באמת, יש שחקנים שמקצועם הוא ליגה לאומית. אוקיי? והם עושים... הם עושים... לא, כפר שלם לדעתי כרגע באמת סוג של הפתעה לטובה. אבל הם לא יעלו. אבל בואו, הם לא יעלו. ובואו נאמר ש... לא יעלו, אבל... אבל הבוס שלהם חי בליגות האלה, א' לאומית, אתה יודע, הרבה שנים, ומכיר את זה, לבוא באמת מעלמעלה, אוקיי? ומסע מכיר את הליגה הלאומית. לבוא מעלמעלה וכל זה, ולהחליט שבאמת שחקנים שדיברו עליהם בתור מועמדים לדורטמונד והסביבה, ופתאום צריכים לשחק נגד כפר שלם, לא מסתדר להם עדיין בקבסה. הקטע הוא שאותם שחקנים שהם מומחים לליגה הלאומית, כך אפילו אחד שעכשיו חונה אצל האורדון, עם יניב מזרחי, הוא שחקן של ליגה לאומית. הוא יודע לעשות מספרים בליגה לאומית. ריף מסיקה יודע לעשות מספרים בליגה לאומית. אז אני דיברתי בכפר שלם. אין בכלל, אין בכוח הזה. אני חושב שהחבורת נסיכים שלנו צריכה להבין שפה צריכים לעבוד קשה, לנשוך ולעלות ליגה. אבל זה לא אותו כדורגל. כל אחד שם חושב שבאמת הוא ילעתת על הקו וזה. עזוב אותך, ליגה לאומית זה כמו, אתה יודע, טניס רגל, אתה יודע, במה שנקרא, הגשר רוץ לרשת. אני אחר כך יכול להגיד לך... מולי, הגענו להרבה מאוד מצבים, כולל דקה לפני שחטפנו את הגול, שטוריאל הגיע שם למצב של... אבל כל המשחקים הובלתם וישבו לכם, כל המשחקים. נכון, אז נכון, בגלל זה אני חושב שהחבר'ה האלה מספיק טובים לעלות ליגה, רק אתה יודע... אם לא יהיה לך גרזנים, באמת גרזנים, שני גרזנים, בקישור ההגנתי, שבאמת אי אפשר יהיה לעבור אותם, לא משנה מה קורה.
והם ינקו את כל השטח, אז יספיק לך באמת איזה גול במעבר, מתפרצנת, משהו שבאמת... אבל אני רוצה להגיד... לחמן יגיד עליו, אתה יודע? כן. לא ראינו דבר כזה בבונדסליגה, ולא בסריה. אבל אני... אבל דחילק. רוני, אני רוצה להגיד לך וליובין, אני ראיתי את שלושת המשחקים של הפועל פתח תקווה. אני לא יודע מה יהיה בסיום העונה, ליובין חושב שהפועל תהיה אחת מהשתיים. אני מכבד את הדעה שלו. ראיתי את הפועל פתח תקווה, אני חושב שהפועל פתח תקווה עד עכשיו עבדו יותר טוב, הם קבוצה יותר טובה, עם מאמן ששנה שעברה על הקסקס הפסיד העלייה במחזור האחרון כשפיתרו אותו, אני חושב שבגלל שאמרת אני בטוח שאנחנו עולים, אני אומר בואו ניקח בחשבון שלוש קבוצות, כמו שהיה בעונה שעברה, קריית שמונה וטבריה ובני יהודה, השנה זה יהיה הפועל פתח תקווה ובני יהודה, ותדע לך שיכול להיות בשנייה האחרונה פספוס שהפועל תל אביב תהיה כמו הבני יהודה של העונה שעברה. אני מאוד מקווה שזה לא יקרה, אבל אתה יודע, זה כבר קטע של נבואה. אני מאמין שעוד פעם, עם שני שחקני חיזוק שהם עוד רוצים להביא, שאני לא יודע מי הם, אני מקווה שהם יהיו מספיק טובים, לחזק בדיוק את הקישור ההגנתי, שיעשו את הצעד הנכון ונעלה ליגה. מה רצית להגיד לגבי האירוע עם יזן נסר? אני רציתי להגיד שזה אחד ה... באמת אחד הימים היותר קשים לאוהדי הפועל תל אביב הנורמליים והסבירים, ואני רוצה להגיד שבאמת זה אחד הדברים המגעילים לבוא וליצוק בוז, כמו, לא, אתה יודע מה? אין הבדל בין אלה שצעקו בוז לשחקן לבין אוהדי ביתר שאנחנו כל כך באים ומלינים על ההתנהגות שלהם מול שחקנים מהמגזר הערבי. אבל אני לא חושב שכאן היה בגלל שמדובר בערבי, כי הפועל תהיה מלאה בערבים. אבל הוא לא עשה כלום. רגע, תקשיב, מדובר... לא... רגע, מדובר בקטע ששחקן עקב באינסטגרם אחרי ערוצים ערבים, אוקיי? הוא ערבי. זה באמת פשע חמור. רגע, הוא ערבי, הוא גם דובר את השפה, קורא את השפה, אני לא... אבל אני גם עוקב אחרי אל ג'זירה, אם אני יכול, אתה מבין, בשפה האנגלית. השאלה אם הוא רק עקב או עשה לייקים, זה השאלה. תקשיב, אני אומר עוד פעם, אני לא יודע אם הוא עשה לייקים, ואתה לא יכול לבוא לאדם, אתה מבין, ולהאשים אותו בריגול ובהנחת מטען, כפי שאומר ג'ימי טורק, בתל אביב, מה קרה? חבר'ה, איבדנו כל פרופורציה. אני חושב שבאמת איבדנו פה כל פרופורציה, איתו, אני חושב שאם... אתה יודע מה, אני יותר חמור, כן? ואני גם אגיד לך שאם המועדון, אם חס וחלילה היה עושה איזה משהו חריג או מעשה שלא יעשה, המועדון היה יכול וצריך לדעת את זה לפני שהוא יחתים אותו היום, הכל גלוי, הכל ברשתות, ומאחר ואני משוכנע שהבדיקה הזאת נעשתה והחתימו שחקן שבדקות שהוא שיחק, הראה דווקא שהוא שחקן לא רע בכלל, אפילו טוב עם כל הצעקות מסביב, אני לפחות מתנצל בפניו, ואני מקווה שבמשחקים הבאים לא יהיו שריקות כאלה, כי זה לא הפועל תל אביב. קודם כל, אנחנו ניקח לדוגמה מצוינת את דיה סבא. בתחילת הדרך לא רצו אותו רוב הקהל, לאט לאט זה השתפר. היום דיה סבא הוא השחקן הכי טוב של מכבי חיפה, ואנחנו רואים את הדילול מאוד גדול אצל האוהדים. השאלה, אני שואל אותך, אם הפועל תל אביב, כמו שאתה אומר, צריכה לעלות ליגה, דבר כזה יכול להרוס להם משחקים. אתה לא חושב שבשלב מסוים זה ייפסק? אני חושב שזה ייפסק, אני אגיד לכם יותר מזה. אני חושב שדיה סבא, בו עם כל הרוח שנעשה מסביב, כן, עשה במרכאות, או אשתו כתבה איזשהו מייל או משהו. לא, כתבה פוסט. או, כתבה פוסט, סליחה, או משהו דומה שהוא כביכול חמור. אנחנו כאוהדי הפועל תל אביב, היינו שמחים עם שחקן כמו דיה סבא, היה בא לשחק בהפועל תל אביב. היה מתקבל בזרועות פתוחות, תאמין לי. כן, אבל כאן אתה הולך לשני דברים שונים. בזמן מלחמה, מי שיצא לו ציוץ או פוסט שכאילו ישראל היא הלא טובה מבין ישראל וחמאס, זה דבר שאף אחד במדינה לא היה מקבל. אבל שוב, הוא לא תומך חמאס, אוקיי? לא, אני אומר בזמן מלחמה עם החמאס, לא אמרתי שהוא תומך. אני מבטיח לך שאלפי יהודים, בין אם הם קוראים ערבית או שומעים ערבית, ויש גם הרבה יהודים כאלה, אתה יודע, מאות אלפים, אבל גם אלה שלא, אתה מבין, גולשים באתרים, נכנסים לערוצים, אלה שלא נחסמו או דברים כאלה, ורוצים לשמוע מה קורה.
אבל אני רק רוצה להגיד לאמיר, והוא מכיר את זה יותר טוב ממני, כי הוא גם היה מנכ״ל שלו מהצחקנים ערביים, ג'ימי טורק, ווליד בדיר, טועמה, מהאהובים ביותר בהפועל תל אביב. אני חושב שהמקרה הזה, לא בגלל שהוא ערבי, לא גזענות, אני ערבי, אני מקלל אותו. זאת אומרת, מה שאני רוצה להגיד, שאם היה בא רוסי, והיה עליו את אותו חומר שעודי הפועל תל אביב, כאילו אספו ושרקו בוז, אז היו שורקים גם לרוסי. אבל אין שום חומר, אם היה חומר מייל, אתה יודע מה, נגיד שהייתי זורם איתך בקטע, אז אין כלום, השחקן הזה, אוקיי, הבן אדם, לא השחקן הזה, אוקיי, שהיה, לפי גם מה שדיברו עליו, הוא גם מבני יהודה, היה הראשון, ובוא נגיד ככה, אוהדים של בני יהודה, הם לא פחות ימניים מעודי הפועל תל אביב. נכון. אני אגיד את זה בעדינות. ויש להם ערבים. אם הם, ויש להם, והם לא שרקו לו בוז, אז והוא התנדה, ועזר, ועשה, ובאמת כאילו... לא מתאים למועדון כזה באמת להיסחף לגל גזעני, זה בטוח. ואני גם אתחיל יותר, זה מספיק, תבין, היום כמה הרשת היא מסוכנת, היום מספיק ציוץ של ילד, שאפילו בדק או לא בדק, ופה כאילו עיוורת את כל הבערה סביב השחקן הזה. אין רעל בעולם כמו הרשתות החברתיות. אין, לא יכול להיות. אז אני מסכים איתך במיליון אחוז בקטע הזה. אני חושב שהוא באמת כאילו, הם לא ציינו פה את כל העבודה שהוא עשה למען המדינה בכל התקופה הזאת. הם ציינו פה אולי את הטעות שהוא עשה, ואני בטוח שאם היא נעשתה אז הוא מתנצל וכדומה. אבל אתה יודע, תפרוס, אם אתה כבר מדבר על שחקן, תפרוס הכל. עשה ככה, עשה גם ככה וככה וככה, כדי נגיד לחפר על איזה טעות, למרות שעוד פעם, לא ראיתי, אני לא יודע על מה הם רוצים מהחיים שלו, אני יודע דבר אחד, ממה שאני קורא, וממה שאני גם שומע מאנשים מבני יהודה, לא בסדר כל הסיפור הזה, והגיע הזמן לשנות דיסקט בקטע של השחקן. על הכיפק, אמיר לובין, תשמע, אני מקווה שבאמת יהיו שם שינויים בהפועל תל אביב, גם אני. כי אם אתם מתחילים 5-12 ו-5-15 או פה טקו או שם טקו, יהיה משבר, ואתם לא כל כך טובים בניהול משברים. נכון. וזה אתה צודק. כן. איך אתה אומר, ניקח את המאחר שיתפל בה. ברור. יואו, אל תגיד לו עכשיו מאחר. צריך להביא מאחר שמכיר את העבודה שם. איזה מילת קסם הוא אמר פה עכשיו מאחר, יואו. זה לא, אתה יודע, זה לא לבוא, זה לא לשבת בניו יורק ולהגיד וואו, אתה יודע, יש יועצים איטלקים. יש יועצים איטלקים שלא יודעים איפה זה כפר שלם ואיפה זה אום אל-פחם. יועצים איטלקים. כן. ילמדו, בסדר. תהיה לי בריא וחזק. נדב צנציפר, ידיעות אחרונות ויינט, אהלן ערב טוב. אהלן ערב טוב. הנה, עכשיו אנחנו התכנסנו פה כל המאחרים בנביע עומר. נכון. מה אתה אומר? הנה, אבל צנציפר שהוא יודע מאוהדי הפועל תל אביב, בדיוק חי שם. בדיוק, אז תעשה לנו את הסדר הסופי, השריקות בוז נבעו מהסיפור של המעקב אחרי אותם עמודים פרו-פלסטינים לכאורה. אבל לעקוב... מעקב, באמת שאני... אבל לעקוב זה לעקוב, ולעשות לייק זה לעשות לייק, האם הוא... אני מסכים איתך, אני מסכים, עוד פעם, אני אומר, אם הוא היה מביע תמיכה כלשהי, באחד מהעמודים האלה, חד משמעית, אתה יודע מה, אני הייתי מצדיק את אותם מועדים ששורקים את הבוז. ברגע שהבן אדם מוקב, ואתה יודע, מי כמונו, שאנחנו רוצים לדעת מידע, עכשיו, מה שקורה לצורך העניין בפרשת הביפרים, אתה רוצה, מה, אתה לא רואה את ג'זירה, אתה לא רואה... עכשיו לראשונה, פחות מארבע שעות אחרי האירוע, חיזבאללה מאשים את ישראל באופן רשמי, אם כי ישראל לא לקחה שום אחריות. אלא אם כן דאטה פזלוק, אבל בסדר. כן. צנצי, איך... בגלל שהבעיה היותר גדולה בהפועל תל אביב היא המקצועית נטו, ו-5 מ-12, אתה מבין שזה לא עולה, איך פותרים את העניין הזה גם מקצועית וגם בתוך כל זה את הבלגן עם יזן השר? תראה, אני חושב שהפועל תל אביב, כמו שדיברתי קודם לכן עם לובין, אין ספק שזה מועדון שזה לא קרה בו מעולם. לא קרה בו מעולם. עכשיו, כמו שאמרת, אבל שמעתי את זה פרימו, ואתה צודק. זה לא המוצא שלו, המוצא הערבי שלו, גרם הסיפור באותם מידה, אם זה היה ישראלי שעושה דבר כזה, ישראלי יהודי שעושה דבר כזה, זה היה אותו דבר. ולכן אני חושב שעדיין, בסופו של דבר, כל ההתנהלות התקשורתית שהייתה נכונה פעם, סוף סוף והפועל תל אביב מבינים קצת איך להתנהל. אז הם, אני חושב שכן יפתרו את הנושא הזה, ולגבי העניין המקצועי, אחמד עבד יחתום הערב בהפועל תל אביב. תגיד, כמה הוא אז גירד מהפועל בפסק דין? איזה מיליון? משהו כזה? הוא קיבל הכל. אחמד עבד קיבל הכל. הוא קיבל הכל. הבנתי.
הוא אומר שקיבל הכל, הרי הוא קיבל מיליון, וג'רפי קיבל 1.7, ו... כן. זה סקופ מה שאתה הולך לקרוא עכשיו? שנייה, צמתי, זה סקופ או שזה משהו שידוע? לא רואה את זה. אז אני אגיד לך, אבי אבן, אבי אבן סיים את דרכו במכבי תל אביב, אז אני שואל אותך אם זה סקופ או שזה היה ידוע. תכף אנחנו נדבר על זה. וואלה, אבי. תכף נדבר על זה. זה סיפור. אבל בכל מקרה, אני מסתכל, מועדון כמו הפועל תל אביב, היה צריך להתנהל בקטע של ליגה לאומית, כמו אל ניהול משבר. ובניהול משבר אתה מביא את האנשים הנכונים, אוקיי? אתה לא משאיר שם רק את המאמן, שהוא היחיד. מסכים איתך לגמרי, היה צריך להיות מנהל מקצועי כבר לפני חוץ חודשיים. חוץ מסתיו טוריאל שבא מכפר סבא בארצית, בליגה השנייה. לא, הוא בא מאשדוד. מה? הוא בא מאשדוד. אבל הוא שחק בכפר סבא, בליגה השנייה, יודע מה זה. ואחרי זה לקחו אותו לחצי השני של העונה לאשדוד. כן. אבל אני אומר עדיין, אתה יודע, הקטע, אני רואה אתמול את המשחק, אתה יודע, ואני מסתכל שחקנים, אתה יודע, שחושבים שהם, כאילו הם גדולים על הליגה, כאילו הם באו לשחק פה ב... לא גדולים, הם חושבים, השם שלנו, הפועל תל אביב, יעלה אותנו, זה לא הולך. עכשיו, 7,000 אתמול היה בקהל, כמה היה אתמול? 7,000. 7,000 אתמול בקהל. בוא נה, 7,000 בקהל זה יותר מאשר 10 קבוצות בליגה לאומית. רק בלומפילד, כן, רק בלומפילד, עם, איך קוראים לזה, עם האוהדים, ושיתחיל ללכת להם יגיעו גם יותר, כי אין להם, הם מאות אלפים. יש להם 9,000 מנויים. מה? יש להם 9,000 מנויים. אז אני אומר, אתה יודע. לא באו את כל האנשים. הם לא מבינים, אתה יודע, השחקנים לא מבינים את האירוע, הם לא מבינים איפה הם בכלל. בכל מקרה, שאלתם לגבי זה, אז מעבר לאחמד עבד יגיע עוד שחקן מחר, יכול להיות שזה אריק שורנוב, תלוי במכבי חיפה, אם תמצא את החלוץ הנוסף או לא, שישראלי אחר, בכל מקרה יגיע עוד שחקן, ומסיידגו מתחיל להבין מה יש לו, במי להשתמש, כן. יהיו כמה שחקנים שהולכים לשלם על המחיר של פתיחת העונה הזו, וכרגע לפחות המעמד של מסי בכלל לא... אני אומר לך, הכנת הקבוצה לליגה הלאומית הייתה לא טובה בלשון המתה. היה שם כמו שוק, באו, הלכו, זר הלך, זר הגיע. תשמע, שאתה מכין קבוצה לליגה הלאומית... אגב, הוא עוד פה, אתה יודע, פרימו, הוא לא רוצה ללכת. ולא מצאו לו קבוצה אחרת. רבותיי. ואני ראיתי אתמול את הפועל פתח תקווה, היא היום טובה יותר. אנחנו מתקדמים. צנצי, משפט על ביתר. ביתר ירושלים מנחיתה את אביעזר ז'אנו. הם ניסו להביא... אביעזר זה משלנו? שאני יודע שהוא... יש לנו עוד אביעזר אחד. זה אח של אבישי. הבנתי. יש לנו כבר אביעזר אחד, הוא משחק היום בריינה, שהוא היה באשדוד שנה שעברה. תשמע, אני אומר לך. כן, אביעזר. בכל מקרה, הם רצו להביא את רזי תומה, ובסופו של דבר אלמוג כהן יקש להביא את אביעזר. כן. ז'אנו משחק בגרנובל בליגה הצרפתית השנייה. עיקר גיבוי, אבל לסורו וכל מה שקשור בכך, גם קצת יותר 8. ביתר ירושלים קבוצה טובה, יחד עם יונו ובלעדיו. טובה מאוד. תודה. ביי. תודה לכם. אנחנו עכשיו עם ארלה וייסברג, וואלה, אהלן, ערב טוב. אהלן, חברים, ערב טוב. חדשות של ממש במכבי תל אביב. אבי אבן, המנהל המקצועי, מסיים את תפקידו. עד כמה... מי החליט, מי לחץ על זה, כי בסך הכל היה לו תמיכה במועדון, הוא הרבה שנים במועדון, צביקה הביא אותו בזמנו, לפני הרבה שנים, והייתה לו תמיכה, מה שנקרא, חוצת גבולות כאיש מקצוע, מה קרה? כן, אני חושב שדגש על הייתה, אבי אבן, כמו שאמרת, הרבה שנים, 18 שנים במכבי תל אביב, היה בשלל תפקידים, התחיל בנוער, עוזר מאמן, ראש מערך הסקאוטינג, באיזשהו שלב גם היה מאמן ראשי, אם אתה זוכר, בשנה וחצי האחרונות הוא היה מנהל המקצועי, בעצם החליף את ניקולה וויצ'יץ' כשוויצ'יץ' עזב, והיו לא מעט קלשים, אני חושב שגם דיברנו על זה תוך כדי התקופה, והערכות יחסים שהסתבכו וביקורת מקצועית. אני חושב שהקלשים התחילו יותר, בוא נאמר, בעקבות החוזה שהיה לדיוויד, לתמיר בלט, שהוא הצליח זה, כן, ועוד... כן, זה בשנה האחרונה, גם הקיץ הקודם, כן, גם הקיץ הקודם היה רצוף עליות וירדות. בעצם, תפילת דרכו של אבי אבן בתפקיד הייתה חזקה מאוד, אם אתה זוכר, הוא, ברגע שהוא נכנס לתפקיד, ממש בשבועות הראשונים, הוא דאג להעריך את החוזים של כל הכוכבים, של בולדווין ובראון וקולסון ורומן סורקין, ואז הגיע הקיץ הקודם, וזה קצת התחיל להשתבש, והקיץ החולף. אני רואה פה את ה... אז מי... אופרה אחרת לגמרי. מי הפסיק לו את הזרם? כי בסך הכל היה לו תמיכה של משפחת פדרמן, גם של דיוויד וגם של
דני, הרבה שנים עוד שהוא היה ביחד עם ניקולה, בקטע של צוות הניהול המקצועי. מי החליט להפסיק לו את הזרם? אני חושב שזה תהליך שמין קרסום במעמדו ככה לאורך זמן, זה לא היה איזה מישהו שיום אחד יתהפך עליו וזהו. אני חושב שדני פדרמן הוא לא רק שותף שלו, גם חבר שלו, ואני חושב שהם נשארו כאלה שמאוד מאמינים ורואים את הכדורסל עין בעין, אני לא חושב שיש שינוי בזה. אבל התוצאות האגומות של הקיץ עם התנהלות מסביב וכנראה מערכות היחסים בתוך המועדון שאנחנו מן הסתם לא מכירים אותן עד הסוף, בסופו של דבר אני חייב להגיד לך אני חייב להגיד לך משהו, אני קורא את מה שהוא פרסם, והוא פרסם 15 שורות, 13 שורות הוא רק מודה לכולם במכבי תל אביב, והוא לא אומר למה עזבתי, אבל מה הוא כותב בשורה האחרונה? פניי לדרך חדשה, במטרה ליישם את אשר למדתי במכבי, והשמיים הם הגבול. אני מאחל בכל ליבי למועדון הצהוב להמשיך לכבוש יעדים ולקחת תארים. וזאת אומרת, אין פה אפילו רמז או חצי רמז למה הוא עזב, הכל תודות והכל מודה, ובסוף אני יוצא לדרך חדשה. זה לא אבל זה לא התחיל אתמול, אתה יודע, זה מהלך כמו שאומר הרלה, זה תהליך, לא מהלך, תהליך. אז קוף, אבל אני חושב שאתה הראשון שדיברת למשל מערכת היחסים שלו עם עודד קטש עם המאמן. לפני כמעט שנה זה היה כבר. כן, אבל זה היה ויכוחים על קטע מקצועי, זה לא היה ויכוחים, אתה יודע. כנראה שזה... זה לא היה כעסים על רקע אישי. כן? נכון. פה אני חושב שבאמת מישהו מהבלבטים או כמה מהם החליטו שנגמר בעקבות מה שאמרת שני הקיצים האחרונים. אתה חושב הרלה שמישהו הראה לו את הדרך החוצה שזה לא בא ממנו? אני מספיק זקן כדי לזכור שכשיורם חרוש פוטר ממכבי, זה היה שנת סוף 98 כשפיני החליף אותו, שאמרו שהוא ביקש להשתחרר מתפקידו, אתה לא מכיר את הנוסח. הוא התראיין ואמר שהוא יישאר. אתה לא מכיר את הנוסח, תמיד זה היה ככה. מה היה הנוסח? נגיד הודעה לעיתונות, מספר 3716, המאמן, במקרה הזה יורם, ביקש להשתחרר מתפקידו, ההנהלה נהנתה לבקשתו. זה היה הנוסח? זה היה הנוסח, בואו נאמר, זה היה הנוסח הקבוע, מה שאני התחלתי ב-81. ומה היה הנוסח עם הג'ינג'י ב-2:27 בלילה? היה שהגיעו לסיכום על סיום דרכו בשל אי התאמה, אני זוכר את האי התאמה, ב-2:27. פה באמת היה כעס והשאירו באמת לאודי את הקטע במשרד של שימון לשבת עם ארז, כי אמרו לו, אתה מינית, אתה תפטר. אתה יודע, בוא נגיד ככה פרימו, אני לא חושב שאי פעם, לא במכבי תל אביב, אני גם מרשה לעצמי להעריך שגם בקבוצות אחרות, למרות שאני לא זוכר את כל ההודעות, לא זוכר שאי פעם קבוצה הודיעה באופן רשמי, פיטרנו את המאמן. תמיד הגיעו לסיכום, ביקשו, ההודעה הסופית היא בסדר. עכשיו השאלה, מי יבוא לנהל את העסק הזה, זה עסק לא קל, זה עסק שצריך לעבוד שנים קדימה. נכון. אתה יודע, לעקוב, יש מחלקת סקאוטינג. זה בדיוק העניין, אני חושב שאחת הבעיות למשל שמכבי תל אביב לקראת העונה הקרובה, זה שהיא ידעה בשלב מאוד מאוד מוקדם, עוד במהלך העונה שעברה, שהיא תצטרף לבנייה מחדש, וראינו במהלך הקיץ הזה איך היא נמרחת ומשתהה עם זה, ומתקשה להחתים שחקנים בשלב מאוד מאוחר של הקיץ, וגם עכשיו, בסיטואציה הזאת שאנחנו שבועיים לפני פתיחת היורוליג, הסגל עדיין לא מלא, כי מנהל מקצועי זה תפקיד של, שמצריך לעקוב אחרי שחקנים ולהיות בקשר עם סוכנים ולהיות מעורה בכל השוק האירופי, וגם לפעמים שחקנים עוד הרבה לפני שהקבוצות האחרות מתעוררות, לכן מכבי תצטרך מישהו אחר, גם אם זה לא יהיה ברמה המיידית של השבוע שבועיים הקרובים, זה יצטרך לקרות בקרוב. זה יהיה איש תוצרת חוץ או משהו מה שנקרא made in קטרי אלבקה? אני לא חושב שאפילו במכבי יודעים, ממה שאני ככה ניסיתי ממש בכמה דקות האחרונות. אתה יודע מה אני רוצה? אתה יודע מה אני רוצה להגיד לך? עד כמה הוא מועדון עצום מכבי תל אביב בכדורסל, לדעתי המועדון הכי גדול, אם אני לוקח גם את הכדורגל וגם את הכדורסל הכל. היה וויצ'יץ' דיברו, עכשיו אבי אבן מדברים, אבל העוצמה של המועדון הזה, אתה לא תראה כלום ביורוליג ותגיד, בגלל שאבי אבן עזב, בגלל שוויצ'יץ' עזב, זה הגדולה של המועדון הזה. נכון, נכון. אני רואה שבאמת, אני אגיד לך מה אני הייתי רוצה לראות, הייתי רוצה עוד מישהו מקומי,
אבל אין לנו איזה תותח מקומי. למה? יש להם את גיא פניני שם, מה קרה לך? אתה הופך אותו למנהל מקצועי, גיא פניני? אני מכשיר אותו לאירוע. צריך להכיר את כל אירופה, גיא פניני. מה, קודם כל הוא מכיר, הוא לא מכיר מהצורה המסחרית, אז תמיד איזה גוי שיכשיר אותו. אגב, אני חייב להגיד שזה לא רעיון רע. הפועל תל אביב הביאה היווני. הפועל תל אביב הביאה היווני. אבל הפועל תל אביב גם הביאה סמל, כמו שימון. שכן. אבל הוא לא בתפקיד של היווני. הוא נציג הבעלים, אוקיי? נציג הבעלים, זה מהכל, זה המטריה. אבל שוב, אני חושב שבאמת גיא יכול להיכנס לנעליים הגדולות, גם של ניקולה וגם של אבי, בהיכרויות, פרייר הוא לא. רק צריך לפתוח לו את הדלתות קצת. אתה יודע מה? אם זה בסופו של דבר יקרה וגיא פניני יקבל את התפקיד, תדע לך קופמן, אני אזכור מה אמרת, מישהו פתח לו את הדלת והראה את הדלת החוצה לאבי אבן. אם זה מה שיקרה, שפניני יקבל את המקום. אתה ישר מתחיל, אתה רואה שאתה מאחר. תגיד, עיתונאי עושה אחד ועוד אחד? אחד עזב, אחד מגיע. לא, אני שואל אותך. אחד עזב, אחד מגיע. זה לא נראה לך? אני לא חושב שזה ריאלי שגיא פניני יחליף את אבי אבן בטווח המיידי, כי הוא צריך... ברור, בסדר. לא, אני אמרתי, אם מה שקופמן אומר זה יקרה. כן, אבל תקשיב, ברור שלא בטווח המיידי, מישהו פה צריך להגיע, אמרתי, לפתוח כמה דלתות. זה מקצוע שאתה יודע, גם אבי אבן, נגיד, יצק מים על ידיו של ניקולה וויצ'יט, שעשה את זה 12 עונות. בסדר? את התפקיד. אבל אני אומר לך עוד פעם, אל תדאג, גיא לא זרק את אבי. לא גיא, מישהו מהנהלה רצה לקדם את גיא, יראה את הדרך החוצה לאבי אבן, וגיא מקבל את התפקיד שלו. משהו מאוד הגיוני בכל מועדון גדול בעולם. תקשיב, אתה יוסף פותר החלומות. מה קרה לך, תגיד לי? בוא נחכה לראות. אם בסופו של דבר גיא... אפילו לקחת את זה חזר רחוק עם הקונספירציה, זה נראה... חברים, צריך לצאת לדיווחי תנועה. יש לנו דווינר ויש לו שלמה שרף, תודה. כן. הרלה. כיפק, הרלה, המון תודה. תודה, חברים. אנחנו ממשיכים משחקי ליגת האלופות, חוזרת הערב בשעה טובה, נקווה גם מוצלחת. ריאל מדריד מול שטוטגרט, ריאל מדריד כמובן אלופת אירופה. שטוטגרט חוזרת למפעל לאחר היעדרות של 15 שנה, ריאל כמובן פייבוריטית בגדול. שימו לב ליחסים, ניצחון צפוי של ריאל 1.20, תיקו פי 6 ושטוטגרט ניצחון חוץ פי 9, פרימו. מכל המשחקים שנתת לנו היום, זה הכי לא כוחות. באמת שאתה לא... מה, בברנבאו שטוטגרט? אבל גרמנים, אל תשכח. כן, וזה 3-0. וגם ריאל בספרד בינתיים, בליגה הספרדית, לא מבריקה. מסכים איתך? היא גם התקשה במשחקי חוץ, בברנבאו היא לוקחת, לדעתי, 3-0. יפה. קוף, אימור שלך. בואו נעשה הפתעה. כמה נותן ה-X? 6. פי 6. פי 6. הלכתי הערב, אני באמת... אני ב... לא, אני הולך איתך דרך אגב. אני ב10 שקלים יכול לעשות היום 1,000. אם אתה שם 20 שקל על מה שלקחת, אתה בקיפוש חודש בתאילנד. הבעיה שאני תלוי בקיפוש, אז אם זה יהיה, אתה יודע, אם יתתן 10 שקלים, זה יהיה נס. איקס. איקס, אתה יודע מה? 10 שקלים עליי. יאללה. ממשיכים. ספורטינג ליסבון מול ליל. ספורטינג ליסבון מצליחה עמוד בליגה הפורטוגלית עם 100% הצלחה. והיא גם פייבוריטית למשחק הזה עם מארחת. ניצחון ביתי של הפורטוגלים 1.50. תיקו 3.85. וניצחון חוץ של ליל 5.40. פרימו. שתי קבוצות טובות בליגות שלהם. שתי קבוצות שגם נמצאות, אתה יודע, ספורטינג... יש לה ניסיון באלופות. כן, שתי קבוצות טובות בליגה שלהם, בצרפת ובפורטוגל, אבל אני אתן פה את הביתיות, יתרון, ובקטנה תנצח ספורטינג. קוף? אודיקס. אודיקס, אני הולך עם פרימו לניצחון ביתי של ספורטינג. כמה כבר יש לנו שר? כמה כבר הבאנו באיקס של ליל? כמה הבאנו באיק של ליל? 3.85, מה זה הבאנו? הכל על הנייר, בוא. אתה מבין, רק אם אתה מכפיל את שני... רק אם אתה מכפיל את שני המשחקים האחרונים... לא הבאנו ליר אסורי תפוקה, קוף. ברור, מה זה? תקשיב, רק אם אתה מכפיל את שני המשחקים האחרונים של קופמן, בלי השעה הראשונה זה פי 24, רק שני המשחקים האחרונים. כן. קופמן הוא בר סמכה בעיניי להרבה דברים, לא באימורים. ברור, מה שנקרא. לא, לא, אתה לא... לא, לא, לא יעזר בך. אני לא. ביירן מינכן מול דינמו זגרב. אם חשבת פרימו שהאימור הקודם... זה מזכיר לי, כל פעם דינמו זגרב מזכיר לי את מיורי עליו השלום. אתה יודע, עם יוני, מיורי היה בחיים... על דבון הצמרמורת, והיה משחק עם זגרב וכאלה, עם באר שבע נדמה. כן. והוא אמר, מי זה?
מי זאת דינמו זאגרב? ונתנו לנו מה שנקרא פינפל. 5-0. כן. אתה מבין? ומאז הם רק במה שנקרא עקומת עלייה. לדעתי זה הופעת בכורה של היוונר. כן. שקיבל, משחק ראשון, אלונה הביאה אותו, קיבל 5 ואף הביתה. בוא נה, לא אשכח את זה, תאמין לי, כולי צמרמרית. אגב, מה שאמרת, אתה צודק, לפני שאתה נותן את היחסים, אם אמרתי קודם ריאל מדריד... שטוטגרט. אותו דבר ביירן מינכן. אז פה, קבל את היחס הבא, ניצחון ביתי של ביירן 1.05, תיקו 9.60, ודינמו זאגרב 18. אז אם אמרתי ריאל מדריד מנצחת 3, אני אגיד ביירן 4. 4-0. היא מנצחת, לא יודע אם 4, אבל כן. כן, היא נותנת בראש. קוף, אנחנו תמימי דעים על הסיפור של ניצחון ביתי של ביירן, או שגם פה אתה משתולל. לא, פה... פה אתה נרגע. זה, תמיד ביירן וזה מזכיר לי, אתה יודע, תמונות של הרבה שנים אחורה. חזרנו, לפני שנתקדם, עוד מקרה חריג מפורסם עכשיו בחדר החדשות בערוץ הספורט, עוד מקרה חריג בכדורגל אנשים, בני יהודה מהליגה הלאומית, הגיע למחזור הפתיחה בליגה, מול הפועל רעננה עם 8 שחקניות בלבד, שוב, 8 שחקניות בלבד בהרכב, ללא שחקניות על הספסל. אתה יודע מה אומר התקנון? מדהים. אתה יודע מה אומר התקנון? כמה 6 מתחילים. אם שחקנית נפצעת, נגמר המשחק, 3-0 טכני, לא יכולים לשחק עם 7. מתי אנחנו סוגרים את המפגע הזה, אני מקווה מהר. עכשיו אנחנו עם שלמה שרף, בעבר מאמן נבחרת ישראל, היום איתנו בערוץ, חשוב לי כמו אבא. אהלן שלמה, ערב טוב. ערב טוב לכם ידידיי. טוב, היום נזכיר רק שבאמת נכדתו של שלמה, מאי שרף נעים, נעים שרף, נרצחה במיגונית אחרי שהייתה במסיבת הנובה יחד עם חברה מהיישוב שבו שלי מגר, והיום נחנכה קומה במרכז הרפואי באיכילוב על שמה של מאי. מי כאן שלי מספר, כי באמת זה מרגש. כן, היה לי היום, בוקר מאוד מאוד מרגש, באמת, אתה יודע, ואני, אין לי מילים בכלל להביע את כל מה שאני עברתי היום, כי בסך הכל הילדה הזאת, המיילה האהובה שלי, היא הייתה פרח שנקטב לדמי המאה ונרצחה באכזריות מחוץ למיגונית בקיבוץ בארי, והיום ליאורה עופר ומשפחתה, נציחו את שמה במחלקת בדנה בבית חולים לילדים באיכילוב. כל הקומה הרביעית היא על שמה של דנה שם, ליאורה עופר לקחה שם ושיפצה מהיסוד את המחלקה הזאת, ועשו שם מחלקה חדשה לגמרי, היא תשמש כמחלקת שיקום, אשפוז יום וכירוגיה. זה הייתה יוזמה שלה? זה הייתה יוזמה שלה לעשות את זה? היא הייתה יוזמה שלה שהתייעצה איתנו, וזה היה מבחינתנו לא היה דבר יותר מתאים להנציח את שמה בבית חולים לילדים, כי היא אהבה כל כך ילדים, היא הייתה ילדה שחלק גדול מהחיים שלה היא טיפלה בילדים, והיא אהבה ילדים. הייתה גם ילדה שכולה נתינה, כל חייה. מה שם, הבחורה הזאת, יורה עופר, מעבר לתרומה, היא תורמת כל כך הרבה לקהילה, וגם במצבים, אתה יודע, שהמדינה היום נמצאת בה, גם אודי אנג'ל, בעלה הגרוש שלה, הם שניהם פועלים ביום ובלילה, בנתינה אינסופית, וזו באמת הזדמנות באמת להודות להם, גם שם, בבית חולים עצמו, אני דיברתי וגם ענת דיברה, ואנחנו כל כך... רק נזכיר שענת היא ביתו של שלמה ואימא של מאי, כן. כן, ובסך הכל... זה היה בוקר מאוד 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 רציני ומרגש, ואני מקווה שיהיה לנו את ההזדמנות שתוכלו לראות את זה, כי בסך הכל זה היה דבר גדול, ואני חושב ש... אני רק רוצה להזכיר שבאמת המועצה האזורית, היכן שאתם מתגוררים, מארגנת גם ערב מיוחד. הם מארגנים ערב מיוחד, זה ב6:30, אבל אנחנו, המשפחה, מרגילים ערב לזכרה, גם כן ב8,
באותה מועצה אזורית, באמפיתיאטרון של המועצה האזורית. כן. זה ערב מאוד מאוד מאוד, מאוד מרגש. זה בשבעה באוקטובר, נגיד. זה כן, בשבעה באוקטובר. ביום השנה. ביום השנה להירצחה. ומעבר לזה, אני פועל בהרבה תחומים להנציח את שמה, מעבר לענת באותו ערב גם תכריז על הקמת העמותה לילדים, שזה יהיה השפרית של מי נעים, שזו תהיה קרן למען ילדים, שאנחנו נעזור לילדים גם בימי הולדת וגם בבר מצווה, בת מצווה, למשפחות שלא משיגים את האמצעי התשלום בשביל לשלם. אנחנו נעשה להם את לכל הילדים במדינת ישראל, כל בקשה תענה בחיוב. אנחנו נקיים עבור הילדים את הבר מצווה, את הבת מצווה, ואנחנו נעבר לכל הדברים האלה. אנחנו גם בשמיני לאוקטובר, אנחנו פותחים מוזיאון של השואה של השביל לאוקטובר, שם מי נעים בחיפה, יחד עם העמותה שאני חבר בה, של יד עזר לחבר, ובסך הכל... ונזכיר לסיום, שלמה, אנחנו צריכים לסיים, נזכיר לסיום שגם אמבולנס יש על שמה. כן, כן, okay. שמה כבר מסתובב ועובד ונוסע ומתאג בכל הארץ, ועוזר ומסיע חולים ללא תשלום, ללא כסף. ובסך הכל אנחנו עושים הרבה פעולות שהן... פעולות הנצחה. פעולות הנצחה לזכרה של מאי, ואני, זה נותן לי את הרגשה שהיא איתנו, והיא מלווה אותנו, והיא רואה את הכל. ואנחנו שמחים בעשייה הזאת, ובסך הכל העמותה שיד עזר לילד, היא תהיה גם בכפר סבא, יהיה משרד, שענה תנהל אותו, והיא תהיה שם, והיא תשב שם, ואני אעזור. שמה, אנחנו מסיימים את השיעור. נעשה הרבה דברים טובים. אוהבים אותך כל הכבוד. אוהבים אותך הרבה, ואת המשפחה, תצליחו. תודה רבה, תודה רבה לכם. הפודקאסטים של 103 FM.